בוקר טוב, צופים יקרים, איזה כיף להיות איתכם הבוקר, ואיזה כיף לי להיות בערוץ הזה, שאני אספר לכם משהו כבר מההתחלה, מה קנה אותי בערוץ 20? בחוזה ששלחו לי, כתוב למטה, אינו משדר בשבת, הערוץ אינו משדר בשבת. איפה יש עוד ערוץ יהודי כזה במדינת היהודים? זה כבר קנה אותי, ואני שלהם כמה שהם רוצים. ורגע, קודם כל נגיד בוקר טוב לחברי, ראי ויקירי, איתן בוכריס. בוקר טוב מני, בוקר טוב לכולם. אז איתן בוכריס הוא קומיקאי מהאגדות, והיום הוא SOS, הקפצנו אותו, כשקומיקאי מהאגדות אחר, יוסי וידר הנפלא, השתבש לו משהו, לא יכל להגיע, הוא היה אמור להיות איתי הבוקר, וזה מנעריה, חיפשתי בנעריה עוד קומיקאי, עברנו, ואופ, מצאנו את איתן בוכריס. מה אהב שלומך, איתן? טוב מאוד, הנסיעה הייתה מאוד מאוד קלה, מאוד כיפית, הכבישים שקטים, אין יותר מדי תחבורה. אז טוב לך הסגר, נכון? בעיקרון, אתה מרוצה. כן, לא מתלוננים, עושים סרטונים, עושים שמח לעם ישראל, וכל נחמד וכל יפה. סבבה לגמרי. אז תשמעו, זו תוכנית חדשה, תתנו לנו צ'אנס. אם יהיו תקלות או משהו, אתם בטח תבינו. אם יהיו גמגומים שלי, אתם בטח תבינו. כי אם את בחרתם חס וחלילה ראש ממשלה מגמגם, אז מה, לא תקבלו איזה מגיש טלוויזיה שקצת גמגם. לא נורא. אז יהיה לנו היום תוכנית מעניינת. יהיו אורחים מעניינים שנדבר איתם בטלפון, יהיו אייטמים מעניינים, ויהיה גם את בוכריס. בוכריס. כן, מני. מני, אתה התחסנת? אני, האמת שעברתי את גיל 50 לפני כמה זמן, אבל התחסנתי לחזרת לפני, אתה יודע, זה נחשב? בטח שנחשב, אבל אתה יודע, עכשיו כולם רצים מהר להתחסן עם הקורונה הנפלאה הזאת, שרק מלאה במוטציות חדשות. אני עוד לא רגיש שאתה מדבר איתי, אני, אתה יודע, המוח שלי לא מתפצל, מדברים איתי באוזניה ואתה מדבר איתי פה, אז או שאני שומע אותם או אותך. אז לא שמעתי בכלל מה שאתה אומר ברגע זה. אבל בגדול דיברנו על החיסונים. האמת, תגיד איזה מילה טובה, אתה יודע, אתה קומיקאי. אני, אם אני רוצה לעצבן את אימא... היום איש תרבות, קומיקאי, איש תרבות, נקרא לזה. לפרגן לראש הממשלה היום זה חטא. אתה מוכן לעשות את זה בשידור? ודאי, מה זה? למה לא? אז בואו נראה איך זה עובד. נשמוע את זה פעם אחת. תגיד, זה אמיתי, נו. בנימין נתניהו, אנחנו מאחריך, מלפניך, מתחתיך, בכל מקום שאשר תלך, אנחנו איתך. התבלבלת לדעתי, מה זה בגלל? רגע, בעצם, בואו נעשה משהו. זו תוכנית חדשה. אנחנו יהודים מאמינים. ושעושים משהו חדש, אנחנו קודם כל מודים לבורא ומברכים. אז הבאתי את הכיפה שלי, שהיה צמודה. למה לבאת לי גם? אז תשים, לא יודע, זה לא יודע אם זה נחשב. נשים פאה? ברוך אתה, אדוני, אלינו חלם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, שתהיה לנו הצלחה, ושיהיה לנו הצלחה בזכות ספר דברים, הספר הצמוד אליי, שיש בו סגולות, על פי הרב ישעיהו יוסף פינטו, שגילה את הסגולות בספר הזה, אז הספר שהולך צמוד אליי, ואני קורא בו כל יום, ממליץ לכולם אגב, עושה טוב, סגולות, מדהים. ונאמר אמן. אתה הכל בסדר, איתן? אתה זוכר מאיפה הבאנו את זה? אני זוכר. זה לא ויטני יוסטון? אני זוכר, טביליסי לפני שנתיים. את קלבס ודיק לידיס הוצאת שפלס קלה גרוזינה, תתחילה בידוי קלבס ועדי צישה, סעד חלו בידוי. היי קטע, מה ויטני יוסטון? יאללה, אנשים לא יודעים עד כמה אתה משוגע. אני מאוד מרגוע היום שדע לך. אבל לאט לאט הם ילמדו. תכף צריך לעלות איזה... אורח ממש ממש על הקו, איזה מישהו שאני מאוד מאוד אוהב, מנסים להעלות אותו, הוא על הקו? כן, כן. אז תודה, איתן בוכריס, אתה לא יודע עם מי אנחנו מדברים, שלום לכבוד הרב, יוסי הרמה, האור של בית שאן, שהוא הפך להיות, הכרתי אותו, רגע, תן לי להחמיא לך, זה לא בפניך, אנחנו בטלפון, אז מותר לי. שבחו של אדם בטלפון מותר, לפי חז"ל. אז הרב הרמה הצדיק, הכרתי אותו. דרך שנות ה-80, אני בהזדמנות אספר איך בדיוק, והיום הוא הפך להיות בן משפחה לכל דבר. הרב שלנו, הצמוד, שיעורי תורה למשפחה, לאחיינים, לחברים. אפילו היה בחלק של אחיין שלי לפני, בן של אחיין לפני כמה ימים. בכל אירוע אנחנו, יש לנו שירותי דת מהרב יוסי הרמה הצדיק, איש אהוב ויקר. דני, מי איתנו על הקו? שלא יותר מדי תחמיש, שזה לא...
אנחנו עכשיו, מי ששומע אותך כרגע זה איתן בורכיס ועוד מיליוני צופים ברחבי ישראל, מיליונים בספירה האחרונה שעשיתי. בוקר טוב. מה שלומך, כבוד הרב? ברוך השם, הכל בסדר, מה שלומך אתה? תודה רבה, אני דרשתי בתוכנית. אנחנו הכי צריכים בעולם שהתוכנית הזאת בעזרת השם יוצאת לדרך, ובעזרת השם תעלה ותצליח, ואני בטוח שכל הצופים יענו לשמוע אותך ואת החוכמה בעזרת השם. תודה, אני דרשתי דרשתי להעלות אותך על הקו ראשון, כי ברכה מכבוד הרב זה משהו שמבשר טובות. יש לך ערוץ פתוח עם כבל של 2000 מגה לבורא עולם, אז רציתי שנשמע את קולך ותיתן לנו איזה דבר תורה קטן ככה. אז אנחנו בטוחים שלכל, עם ישראל ולכל יהודי בפרט יש ערוץ פתוח להקדוש ברוך הוא, בפרט בזמן הזה, שזמן הקורונה ככה עם הסגר, שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את האמת, שאנחנו נעשה חשבון נפש פנימי, כל אחד בינו לבין עצמו, ובינו לבין בני אדם. זה אחת הסיבות הרוחניות שבאה הקורונה לעולם, זה שאדם צריך להשתנות בינו לבין בני האדם, להיות יותר טוב מול בני האדם. אחד המשפטים הראשונים, כמה זמן יש לי לדבר, מני? אני לא עוצר אותך, תקח את כל השעתיים, הכל טוב. דקה, שניים. אז אחד המשפטים הראשונים שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, זה בני עולם יפה בראתי, שים לבך שלא תחריבנו. אז לרוב אנחנו עושים לעצמנו ואנחנו בונים לעצמנו, ואחת הסיבות שבאמת גם יש סגר, ואחת הסיבות הרוחניות בדבר, זה שאנחנו נהיה בני אדם יותר טובים. מסכים, מסכים איתך. שמע, אתה מעיין נובע של תורה, ואנחנו לא ניתן לצופים לפספס את כל הדבר היפה הזה, ובעזרת השם, בחמישי הקרוב, בלי נדר, כבוד הרב יישב איתי פה באולפן, ויעשיר אותנו בתורה, נלמד ממנו, נדבר איתו, נדבר גם על החזרה בתשובה שלו מלפני 20 שנה, כשהוא עוד היה כדורגלן בליגת העל. יש על מה לדבר, יש. אני אביא את התמונה שלה, יש לי תמונה, אתה יודע, יש לי תמונה של סופרגול מלפני 21 שנה. וואי, היית, באמת... ברוך השם, כן, זה... מה אתה אומר? היית בחוברת הזאת? ולא שמו אותך ביחד עם מישהו כמו סטלוס ואורן חן, אלה מהליגות היותר נמוכות, היו שמים אותם בצמד, נכון? אבל אתה קיבלת תמונה לבד בטח. מני, יש לנו את האלבום של זה, של הסופרגול, במשך 3 שנים ככה, והיום אנחנו בעזרת השם עושים שיעורי תורה להרבה שחקני כדורגל. כן, זה אני עד שבחר, דיברת עם בחר והיינו ביחד, ואמרת לו, אני בא לעשות שיעורי תורה לקבוצה שלך, מכבי חיפה, והנה, אגב, אני לא יודע אם אתה מעודכן, אבל היא במקום ראשון, מכבי חיפה, חזק, אז כנראה שזה עובד. כי ברק בחר בעצמו, אז אמרת, זורר את השיחה, אמר לי, אני מניח תפילים כל בוקר. אז הנה, המצוות האלה שומרות ומגינות על האדם, ובעזרת השם, כל אחד ששומע אותנו בעזרת השם ידע לו שהנחת תפילין והמצוות מגנות ושומרות עליו ועל כל המשפחה. או, אני כבר נהנה, איזה, אני רוצה לפרגן לעצמי שאני דרשתי את השיחה הזאת איתך ראשון. אני אוהב את עצמי על זה, ואוהב אותך יותר אבל. כבוד הרב, תהיה בריא, נעמת לנו עוד מאוד, היה כיף לשוחח איתך. ברכה בתוכנית ובעזרת השם. וביום חמישי, תרשום בווייז, אני אגיד לך מה לכתוב בווייז, ואתה בא לאולפן, בעזרת השם. תודה רבה, כבוד הרב. כל הישועות לכל עם ישראל בעזרת השם. ודש לתושבי בית שאן הנפלאים. תודה רבה. כל טוב לכם. יום נפלא, יום טוב. איזה חמוד הרב. ממש נחמד. מקסים, אתה מכיר אותו, אתה היית פעם, נוכחת בשיעור תורה איתו. כן, וזה היה פעם ראשונה ואחרונה, ואז לא נפתחה הדלת בפניי בשיעורים האלה. אתה זוכר מה עשינו שם? אתה יש לך קצת, בסדר, אתה משוגע, אבל הרב הבין את זה תוך זמן קצר. זו הזדמנות שהוא בטח יבין את זה עכשיו, שאני קצת לא 100%. אנחנו אוהבים אותך, אתה בסדר, אתה יש נפש יהודי. ותאר לך שזה ממש יפה שהוא מגיע מבית שאן לפה, כי זה וואחד נסיעה. הרב הצדיק עושה נסיעות בלי חשבון, באמת, בכל מקום, הוא רוצה פשוט להפיץ תורה, הוא עושה את זה באהבת אמת וברצון גדול ויראת שמיים. אנחנו חייבים לדאוג קצת פיצוחים בקיבוץ. בוא נדבר, אתה רואה טלוויזיה? לחוד. חוץ מערוץ 20?
אתה רואה? לא. רק ערוץ 20? תפסת אותי. אז איך אתה יודע על הקוד דמויות של האח הגדול? מאיפה? עם פוזיה, מה זה? מחובר 24/7. מדי פעם אני מעביר לערוץ 20, כדי לדעת שהכל בסדר, ועדיין חוזר לערוץ 26. מכל ה... אתה יודע, הזוועות האלה שיש בערוצים אחרים וזה, אבל סבבה לגמרי. הסרטון של בורחיס מוכן הפקה? יופי, אז בואו נראה מה בורחיס הפיק לנו ככה. אח גדול, במסגרת אח גדול. במסגרת אח הגדול. בבקשה. מה שלומך, שולה? ערב טוב, אח הגדול. אתה כמו הבן שלי. אתה בתעודת זהות שלי. ואני רוצה להיות אמא שלך. בוא אליי. בוא אליי. תשב עליי. תשב לידי. שולה כבר כל הבית בתעודת הזהות שלך. כן, אח הגדול. אבל שתדע לך שאני רק פעם אחת בחיים שלי בחרתי את הילדים שלי בשביל אולמרט, ועוד פעם אחת אני אמכור אותם בשביל החלב דלקטוס שאני מפגשת עמך כרגע. את תמכרי שוב את הילדים שלך? מה אני יכולה לעשות, אח גדול? תגיד לי אתה, מה אני יכולה לעשות? אני לא מקבלת הכנסה כבר המון שנים, אני לא מקבלת מעטפות, לא ביטוח לאומי, לא קרן פנסיה, שום דבר, אני אסירה משוחררת, אני חייבת מיליון שקל. מי תן לי מיליון שקל? תגיד לי אתה, מי תן לי מיליון שקל? אתה תתן לי מיליון שקל? האמת היא, בקשר למיליון שקל, היא כל הזמן ראיתי את השיווק. היא רק על זה. רוצה את המיליון שקל, והיא לא מודעת לזה מתוך הבית, שפרסמו שהיא קיבלה חצי מיליון שקל. זה חצופה. אז עכשיו היא יוצאת גרידית לגמרי. אז בור ללא תחתית. אז איך כאילו, איך זה בא לך? אתה מתאמן, אתה רואה כאילו מה, אתה רואה איזה דמות שהיא כאילו, הדיבור שלה נראה לך מעניין, הגוון הכל, איך פתאום זה בא לך, העניין הזה של החיקוי? קודם כל, שאלה ממש יפה ועמוקה. או. איזה רציני. לא, האמת היא שמתגייסים כשקורה דבר בסדר גודל של האח הגדול, והאמת רק בגלל זהב הבן, רק בגלל שאני רואה את מאוד אוהב את זהב הבן בעצם, התחלתי לעשות סרטונים האלה, ופתחתי את האופציה לראות את התוכנית של האח הגדול. גייסתי את מיטב האנשים הכי קרובים אליי ברמת התרדה, שזה חבר טוב בשם קובי זהרוביץ', שבא ועשה את האח הגדול, קרן אטיאס, שבא וערכה את כל הסרטון הזה, ועבדה יום ולילה, ויקטוריה בוקריס, שעושה את כל המקה, וממש עושה דברים מטורפים. באח הגדול יש פחות אנשים, אבל תדע לך, ברמה של הטרדה, זה להרים טלפון ולראות שני ויים שאיתן שולח הודעה או מתקשר, ולא חוזרים אליך, וזה לרוץ ולסדר ולעשות. האמת היא, אני הייתי עד, קודם כל גם פנו אליי, וראיתי עד שפנו אליך מקודם מערוץ הטלוויזיה, ערוצי הטלוויזיה הגדולים יותר. נכון. יום אחד הם יהיו יותר קטנים, שרוצים לפרסם את הסרטונים האלה, אבל העדיפות היא... לנו. לערוץ 20! לתוכנית שלנו, אז אנחנו נראה ראשונים. כל סרטון טוב, בדרך כלל אתה מפיק סרטונים טובים, כל סרטון טוב שתפיק, אנחנו נשדר אותו ראשונים. יש בלעדיות. הזכויות והבלעדיות היא שלנו. ועכשיו נמשיך לשאלתך. כן. זה יום ולילה לשבת ולראות כל נואנס קטן וכל פיפס קטן בכל שהיא הכי דומה בעולם. עבודה זה עבודה, אבל יש סגר ואין מה לעשות, אז יאללה! טוב, תשמע, אני רגיל לחיות עם חקיינים, אתה יודע, יוסי וידר הוא אחי וראי שאני צמוד אליו. מוכשר בטירוף. מוכשר בטירוף, והחקיין של המדינה אפשר להגדיר אותו. וכן, הוא גם מספר על עבודה, ניסיונות, ורצון להגיע לדיוק. וגם אתה, אני רוצה לפרגן לך. תודה רבה. אתה בסדר, בנוני כזה, לא סתם. אתה אחלה. עכשיו, אתה אוהב קולנוע ישראלי? מאוד, מה זה? איזה סרטים למשל? תראה, אני לא קורא ספרים, אני מחכה שיצא סרט. כן, אני דווקא הפוך, אני אהיה סרט, אני מחכה שיצא הספר, אבל זה לא קורה בדרך כלל. איזה סרט למשל? מני, אתה המוח ואני רק היופי. ברור, אין ספק. איזה סרט למשל ישראלי? צ'רלי וחצי. דווקא צ'רלי וחצי? אין עוד?
רק צ'רלי וחצי. טוב, לא, כי יש פשוט על הקו הזה. יש מדהים. על הקו הזה יש מדהים שהיה פעם, יש לנו פינה. עכשיו אתה, בוא נפתח פינה, תעשה את התחילו, פתיח. פינת השחקן הנעלם נקרא לזה. שחקן שעידים את כולנו ונעלם. לא יודעים איפה הוא נמצא כיום. נעלמו עקבותיו, הלך לאלמוניות. והייתי רוצה לדבר עם השחקן הזה. מי זה, מי זה? האם הוא על הקו, דוד שושן על הקו? מי זה דוד שושן? מי זה דוד שושן? דוד שושן, אתה תגלה. דוד שושן, זו חידה, ואני אתן לך תוך כדי השיחה לגלות מי זה דוד שושן. ואיזה תפקיד הוא גילם. ואיך זה קשור לסרט שאני אמרתי שאני כל כך רואה? לא יודע אם זה קרה, אני אמרתי שזה קשור. זה לא קשור? אתה משאלת אותי? אתה קושר דברים, אני... מה, בחייך? מעניין. אז אני תמיד, תמיד, אתה יודע, אני גם ראיתי המון סרטים. איזה סרט אתה הכי אוהב? מהישראלים. הכי הצחיק אותי מהסרטים הישראלים זה חגיגה בסנוקר. בואו נגיד את האמת, כאילו, קרה אותי מצחוק. בלי ספק, בזמנו זה היה... גבעת חלפון אינה עונה, גם, היה חזק ביותר, התמיע מטבעות לשון, לדעתי יותר מכל סרט. מי שמתחרה בו במטבעות לשון בגבעת חלפון אינה עונה, סליחה על חוסר הצניעות, זה שנות ה-80. שעדיין יש לי איזה קשר לסדרה הזאת, אבל בגדול, המטבעות הלשון שהסדרה הזאת הפיקה מתחרים בגבעת חלפון. עוד סרטים שאהבתי, שמאוד הצחיק אותי, זה צ'רלי וחצי, שהזכרת מקודם. סרטים שמאוד מאוד הצחיק אותי, זה נורית. לא, סתם, בנורית, אני לא זוכר. זה חמודה. אתה יודע לשיר את השיר של נורית, נכון? בטח. הדרך תוארת, הדרך סוערת, חכי לי בפתח, פורסת ידיי. הדרך הזאת לעיניי מתקצרת. דוד שושן על הקו, אני תכף אתכף להמשיך לשיר כאלה. מי זה דוד שושן? מי זה דוד שושן? תכף תדע מי זה. עושה לי לייק לדף הבית? בוקר טוב ליקירנו דוד שושן. בוקר טוב, בני, התותח. קודם כל, בהצלחה בתוכנית. תודה רבה, תודה. תודה רבה לך. דוד שושן הוא... בחור מדהים כזה, אוהב, הוא כל הזמן מפרגן, הוא חבר שלי בפייסבוק, לא הרבה זמן, כמה חודשים, לא יודע, אולי שנה. גם אשמח הוא חבר שלו. בחור כזה יפה כזה, פנים מוכרות כאלה, ולא קישרתי כלום, ואז ראיתי איזו תמונה כזאת קטנה שיופיעה אצלו בעמוד, כאילו בפייסבוק, ואמרתי, לא, זה הוא, זה אותו אחד שיהיה בתמונה. טוב, קודם תספר לנו קצת על עצמך, דוד, מה אתה עושה? דוד שושן, מי אתה? מי אתה? לא, תחכה, מי אתה? הוא סקרן כבר. עבדתי להג מסעית, עכשיו אני לא עובד, יש לי 7 ילדים, 8 נכדים. וואו, וואו. לא, 8 נכדים? כן, ב-91, אוטוטו, וזהו. אתה בגיל של אחי הגדול, קודם כל, עד 120. מוריס, שבעיה לו שבוע יום הולדת, מזל טוב. טוב, מקודם אנחנו סקרנו פה רשימת סרטים ישראלים, ו... הבחור פה אמר צ'רלי וחצי, יש לך קשר לסרט הזה? אתה, מה אני אגיד לו? תגיד לו אתה, מיקו. אתה מיקו? הבחור בן 61, אבא ל7, סבא ל8, עד 120. זה מיקו, בן 61. את האמת אני אגיד לך, קודם כל אתה נראה פחות, או ששמת תמונה, בעצם הוא שם תמונה של מיקו, אז אתה נראה בן 12, לא סתם. לא, התמונה העדכנית שלו. התמונה התקנית שלו, חשבתי שהוא בן 54-55. עכשיו הוא הפתיע אותי. 61, בסרט. וואו, אז רק... בן כמה היית בסרט? ב-13.5. כן. וואו. יש לך... מה, חשתנה לך הכל, אה? כן, שנת 74. האמת שהמבטא עדיין... שומעים, יש אותו ב... עדיין קיים. ואגב, זה יפה, אנחנו אנשים של מבטא, אנחנו עשינו... סדרות עם מבטאים, הכל בסדר, אנחנו אוהבים את המבטא, זה חלק מהתרבות שלנו. מה רציתי לשאול אותך? כמה פעמים מטרידים אותך ושואלים אותך על הסרט הזה? לא יכולים להטריד אותו, כי הוא לא... ברחוב קשה לזהות אותו שזהו. השאלה, למה פרשת או ש... לא יודע, באיזשהו שלב נראה לי, עשית את הסרט הזה, עשית אחרי זה עוד משהו שקשור בקולנוע? לא, ממש לא. עשיתי את הסרט ובאתי בירוחם וזהו. ואיך הגעת לסרט הזה? אפשר לשאול את זה? איך? איך הגעת להופיע בסרט הזה? עשו כתבה בערוץ אחד, אז שהיה ערוץ אחד, ועשו כתבה על עיירת פיתוח, כמו טירת הכרמל, ותאמין לי, אתה בשנות ה-80, זה אותו דבר כמו בירוחם. בדרך אגב, יש לי אח שגר בטירת הכרמל.
באמת? ובאו, כן, והבבאי בועז דוידזון ראה אותי, זה היה בחדשות, והוא אמר, אני רוצה את הילד הזה, לא למדתי, לא משחק, לא כלום. אבל וזהו, תשמע, באתי לעיר הגדולה, יקירי, יקירי, אתה כבשת את המדינה, עשית משחק מדהים, כישרון טבעי מולד, והאמת, נורא חבל. טוב, זה כמו אני בכדורסל, אנחנו כנראה... נולדנו מוקדם מדי, אם הייתי נולד 20 שנה אחרי, אז היום הייתי כנראה כדורסלן מצליח, אבל השתבשו דברים בגלל כל הקשיים האלה שגם שקשורים בפריפריה. אבל טוב, בכל, אתה יודע מה, אולי באמת השם יתברך ייעד אותך לעשות איזה תפקיד אחד חזק, בלתי נשכח. אולי משהו בשנות ה-80? הבן אדם בן 61, הבן אדם תכף מקבל חיסון. הוא כבר רשימה של החיסונים. מה, אבל זה לא מעניין אותך לעשות עוד איזה משהו ככה של הקהל הסקרן? לפני שהשאלות המדויקות שלך והמדהימות שלך, שתוק רגע. רציתי לשאול אותו באמת על... עכשיו לא, עוברים משהו רציני, כי לא מזמן נפטר אדם יקר, שחקן, אגדי, יהודה ברקן, ו... זהו, אז אנחנו ככה לזכרו, אנחנו נפתח איזה שאלה שתיים על אם אתה זוכר את החוויה איתו, איך היה לשחק לידו. חוויה אדירה, אני באתי, אמרתי לך מירוחם, העיר הגדולה, הוא היה כמו אח בשביל יחד בחור, וגם זה רווח שאיבדתי חיים ארוכים. הם קיבלו אותי יפה ודאגו לי, הייתי, אמרתי לך, בן 13.5, ועצוב, עצוב, אני... לא מאמין שהוא ככה לך, באמת. כן. ואנשים עדיין, אתה מבין, אנשים עדיין אין, לא מאמינים, הם מכחישים את הקורונה הזאת. אנחנו מאבדים אגדות, ואנשים עדיין מכחישים את הדבר הזה, שזה מדהים. רגע, יהודה ברקן כבר היה מפורסם אז כשזה? הוא כבר היה... כן, כן, הוא עשה איזה סרט אחת או שתיים. זה השאלה, אני לא זוכר, אם את לופו הוא עשה לפני או אחרי, אני לא זוכר. את לופו... אני חושב לפני. לפני לופו מלך הכביש. אחרי זה הוא עשה לופו בניו יורק, אחרי. כן, נכון. אז זהו, אז באמת ש... אפשר להגיד שזכית, כי אתה היית ליד ענקים שנכנסו להיסטוריה. ואגב, סתם קוראו, לא יודע אם קוראו, זה... כי אם הייתי קרוב לכתוב מופע לזאב רווח לפני איזה שנה, שנתיים, ומשהו לא הסתדר, שהוא גם איש מדהים, איש יקר. שחקן ענק. אז מה אתה עושה היום, דוד שושן? אתה כאילו בחל"ת, בפנסיה מוקדמת? כן, עבדתי עם נהג משאית שנים, הייתי בצבא גם נהג משאית, זהו. כי אתה אוהב משאית? הוא נראה לי מה זה סבא טוב. אני בטוח. ודוד, אתה זוכר משהו טקסטי מהסרט הזה, או שכבר שכחת? תן לנו אולי באמת איזה משפט אחד ככה, אתה זוכר שהאימא של גילה ענתה לטלפון? יש שם כמה מילים שלא היה בטקסטים, זה הכל טבעי, תחזנו וכל מיני, ושאני אמרתי את זה לבד. וזה היה חזק. אין כמו האלתורים האלה. לא, אמרתי לכם, לא למדתי משחק גם, לא... אבל בטח הסצנה הכי מפורסמת זה הטלפון שאתה מתקשר לבית של גילה לספר שיהודה עשה תאונה. בצורה קשה, לא יודעים מה יש לו. יפה מאוד. אני יכול להבטיח לך, אני לא יכול להבטיח דבר כזה, אבל אני מאמין שאם היית בתקופת שנות ה-80, נגיד, בסדרה המיקו הספציפי, בן 13.5, היית הבן של חלבי בטוח. היית מקבל ממני אחלה טקסטים, כן? זה היה בול עליך, נופל עליך בול. איזה סדרה, אני כל הפרקים, הכל, אני רואה, חוזר על זה. תודה, תודה. תשמע, האמת, כמו שאמרתי, מצד אחד, באסה שלא המשכת בתחום, כי הכישרון נשפך, רואים את זה, לא באמת צריך ללמוד משחק, כשיש כישרון כזה, צריך קצת ככה, בדקויות, הדרכה וכאלה. אבל מצד שני, כמו ש... אתה יודע, זה כמו אלה ששיחקו, זכו לשחק נגד מייקל ג'ורדן, או נגד מרדונה, מסי, שהם, יש להם מה לספר לילדים ולנכדים. אז בזה זכית מהבחינה הזאת. כן, נכון. התחככת בענקי הקולנוע הישראלים. ווואלה, והיינו מאוד צריכים את זה משהו קטן של השיחה עם גילה, לא? מודה לך. מה? מה אתה רוצה? אתה רוצה? משהו קטן של גילה, כולם רוצים, זה לא רק אני. כן, אחי. שמות את המבטא של פעם. בני. שומע, אחי, כן.
אני רוצה על הליכוד לדבר על ביבי, שהעם איתו, והפעם אנחנו ניקח בגדול 40 מנדטים, רק ביבי ומהתקשורת השמאלנית. מי קצת? הליכוד הוא בראש. על הבן שלו יאיר, על המשפחה שלו, זה בושה וחרפה מה שעושים לו תפירת תיקים, ורק ביבי. טוב, אני לא מאלה שהתנגדו למה שאמרת, אבל יצא ממך מיקרו אורגינל, בטח לא שיערנו שמיקרו יהיה מרץ, חס ושלום. תודה רבה, דוד שושן, תודה, נעמת לנו מאוד. פרקה בהצלחה על התוכנית שלך. תודה רבה, כל טוב, שרות טובות, תודה רבה. תודה כפרה, אוהב אותך. אוהב אותך, ביי ביי, להתראות. אותי, הוא לא אוהב, מה זה? חברים, אני מקווה שהיה מעניין עד עכשיו. אז נעשה איזה ברק קטן ככה לאיזה פרסומות ככה בקטנה, ואנחנו שווים אוטוטו. אל תלכו, תשארו, ואימא שלכם. תודה ששבתם אלינו, איזה נאמנים אתם, אני מה זה, אוהב אתכם, מה זה, זה מודה לכם על זה. ושככה לשעשע את העניינים, אני מצאתי איזה סרטון מגניב לאללה, ככה קצר, קצר בקטנה, ואחרי זה נדבר עליו. בואו נראה. טוב, אתם יודעים, ראיתי אותו וזה התחבר לי מאוד לחיסונים האלה שאתם יודעים, אנחנו, מדינת ישראל הקטנטנה, מקום ראשון במתחסנים, שזה הישג אדיר בקנה מידה היסטורי, וכאן לידי נמצאת אחת המתחסנות הראשונות, גברת ורה שטרקמן. שלום לך, גברת ורה שטרקמן. ערב טוב לך ובוקר בחוץ. אתה... אני ורה שטרקמן, 0-0-3-3-1-4-2-4-7-7-4-6-3-0-1-4-4-0-0-8. מה זה המספר הזה, ורה? 6-6-3-1-0-4-4-4. זה לא מספר הטלפון שלי, אם זה מה שאתה רוצה לדעת. אוקיי, אז לא נתעכב על המילה. תגידי לי, הגברת, עברת חיסון? אני רוצה לומר לך, כשאתה התחלת לדבר, אני ישבתי פה, והגוף שלי פשוט זעם. על מה כל הזעם? על מה? אנחנו מדינה הראשונה שקיבלה את החיסון. זה לא נראה לך חשוד? אני חושב שזה הישג. אני חושבת שאני כמו עכבר מעבדה, ואני זוכרת מה קרה לפני 80 שנה. אוי ואבוי. אוי ואבוי, אני זוכרת. אתם אשת תרבות, נכון? היית שחקנית או את שחקנית? אני שחקתי בסרטים שאני קצת מתביישת לציין אותם. אז לא נציין אותם, אבל בתור אשת תרבות, איפה הכרת הטוב, הכרת התודה לראש הממשלה על החיסונים? ככה להתלונן כל הזמן? קודם כל, אני מודה לו מקרב לב. אני אוהבת אותו, אני מצביעה לו בבחירות כל הזמן. בביבי נתניהו? כן, בגלל שאשתו שרה אימה עליי, שאם אני לא אעשה את זה, אני אהיה בבעיה חמורה. אבל אני עושה את זה מכל הלב. הבנתי. וואו. אז מה את עושה בימים אלה של הקורונה, בסגר, בלי תיאטרון? איפה הסימן שאלה? עכשיו, בלי תיאטרון, סימן שאלה. בסגר פסיק, כן, נו. בסדר, ברכאות. אני שחקנית תיאטרון מאוד מעורכת, ואני ממשיכה להופיע, ואפילו קיבלתי תפקיד ראשי בזמן הזה. אני עכשיו מופיעה במחזה עם רויטה, אני משחק את זה שם, את אביטה. אביטה פירון. לא, אביטה בוחבוט. נראה לך הגיוני. למדו אותך היסטוריה קצת. אבל אני הדרבון. זה אשתו של חואן. כן, הדיקטטור, האמיתי. תראה, התפקיד שלו לא כזה בולט, אני מאחורי הקלעים עושה את הדרבון. אה, באמת? אני אשתו את הקטע? ככה משהו כמו הרבה, עד שהגרון יוצא. אבל גם זה מופעות בסלון הפרטי.
טוב, ורה, נראה לי החיסון השפיע עלייך. כן. תמיד זה היה לך את זה, או שמאז החיסון נתלך את התקפות האלה פתאומיות? לא, לא, לא. אני הייתי נורמלית לחלוטין עד הרגע. תזהרו מהחיסון הזה. תזהרו. השיער שלך היה לבן גם לפני החיסון? לא, היה בלונדיני, ארוך. תמיד הייתי מסובבת עם נחש. אני מאוד מפורסמת באיטליה. מי אני? ורה, טוב, ורה, אנחנו בנינו על רעיון של 10 שניות, ותראי לאיפה זה יתפרס. אז תודה רבה לברה, יש לך חיסון, החלק השני של החיסון הזה. תדע לך שאני עם התסרוקת הזאת נראית כמו אחותך. תראה איך אנחנו נראים שיער לבן. טוב, ורה, תודה רבה, ורה שטרקמן. שלום וקל טוב, אל תתחסנו. לא, לא, אסור, אסור להגיד את זה. רוצייך! רוצו להתחסן, רוצו להתחסן. עכשיו את יכולה להוריד את הפאה, כי אנחנו הולכים למשהו בעוד מאוד... רוצייך! משהו רציני וחשוב. אנחנו עוברים לפינתנו, בוא תעשה פתיח לפינתנו. הישראלי היפה. הישראלי המדהים. הישראלי בעל הערכים. ובחרנו אחד כזה. כל יום אין לנו אחד כזה. ואני בחרתי... אדם שמו, אדם חבר ואח יקר, שמו רפי פורטל. רפי פורטל, בזמן שאנחנו יושבים פה, בזמן שאתם יושבים בבית, בזמן שאתם בקניות, בסגר, בזמן שאתם בקולנוע, אחרי הסגר, הבחור הזה, לילה לילה, בוקר בוקר, יום יום, 24/7, מפנק את חיילי צהל בכל פינה בארץ, בגבולות מחברון וצפון, וגבול הלבנון, וגבול ירדן, וגבול מצרים. זה מה שהוא עושה, חיילי צהל ומגב, ועשייה מדהימה, אז הכבוד המינימלי זה לדבר איתו קצת. שלום לאחינו רפי פורטל. בוקר טוב, בני, אתה היקר. בוקר טוב, בוקר טוב, מה שלומך? ברוך השם, אחי, עכשיו אני בפעילות. עם החיילים. נו, אז אהב, נו, הייתי מנחש את זה, אבל איפה עכשיו, סתם ככה, לא לדייק כדי שהאויב מאזין, איפה עכשיו, באיזה אזור? נכון, עכשיו אזור דרום החברון. דרום החברון. זה כאילו פה, הם בקריית אתא, ימינה, ואז שתי פניות שמאלה, זה פחות או יותר. אז תספר לנו, רפי, יקירי, מאיפה זה בא לך? כאילו, מתי זה התחיל הדבר הזה? כי אנשים לא ממש יודעים, מי שלא מכיר אותך, לא יודע ולא מבין מה אתה עושה למען חיילי צהל היקרים. מתי זה התחיל הדבר הזה? בוא נתחיל בזה שבתור יהודי, בתור אזרח, שאתה רואה את האזרח השונה, אתה רואה בן אדם הולך עם גפיים, או בן אדם קצת שלא נראה לך בפנים, או בזהות לא נכון מבחינת עבר תאונת דרכים או דברים כאלה, אסור לזלזל באף אחד. אני לפני איזה 9 שנים עברתי תאונת דרכים קשה. הרופאים אמרו לרפי, אתה לא תוכל ללכת. הייתי תקופת שיקום של בערך שנה. עכשיו, בוא נקדים בזה שאני נשוי פלוס 6 ילדים קטנים, ואף אחד לא מבין איך אבא לילדים יכול לעזוב את הילדים שלו וללכת ל... כמה מאות אלפי של לוחמים, לשרת אותם באהבה. שיומרים הילדים. עברתי את התאונת דרכים, ואז באתי לחפש מקום להתנדב. כל אחד ראה אותי עם קביים. דלדל, אמר, בן אדם הזה לא מתאים, לא לקבל אותו לעבודה, והיה בן אדם אחד שבאמת איש חסד גדול בשכמו ומעלה. ישראל ברמסון, מנכ"ל של הכנסת אורחים, אמר לי, בוא תתחיל להתנדב בתור התחלה ללכת שליחויות עם הרכב הפרטי שלו, ולאחר מכן נתן לי להתנדב בניידת קפה אחי. מי שמכיר את הסיפורים, בעיקר מגבניקים ושוטרים מלפניי, הרבה זלזלו, גם מבחינת הפינויים וגם מבחינת דברים אחרים, הרבה זלזלו ולא יכלו לשרת. או להעניק למגבניקים, אבל רק הכר זה חמץ צוואר. דקה, רגע, מני, אני... שנייה. מה המצב אחר? הנה, באמצע הרעיון הוא צריך לפנק את החיילים, אתה מבין איזה... באמצע הרעיון. תדע לך שאני עוקב אחריו הרבה, ובאמת המעשים שהוא עושה הם ממש ברמה שממש מחמם את הלב, ואחד האנשים שאני... באמת, אין אנשים כאלה. בהחלט. האמת, הוא ריגש אותי עכשיו. אני מכיר אותו טוב, הוא אצלי בבית כמה פעמים, ולא... את הסיפור הזה עם זה שהוא הלך להתנדב עם קביים,
בהתחלה בזו לו וזלזלו בו, איך, שזה בכלל מדהים, איך אנשים בכלל יכולים לזלזל ממישהו ש, שהוא כאילו עם קושי מוטורי שרוצה עוד להתנדב, אבל זה מרגש, הרצון, הרצון הטוב הזה, טוב הלב, הנדיבות. אני, תפנק את החיילים, אנחנו נדבר בינתיים עליך, תפנק לנו את החיילים, כמה שיותר. אנחנו נחמיא עליך. ואתה לא מאמין, הוא, מה הוא, עוד מחוות שהוא עושה, אתה יודע שיש לי יום הולדת, לאנשים ש, שהוא מחובר אליהם ואוהב את זה, אז הוא קונה לנו, הוא קונה עוגה ליום הולדת, והוא מביא אותה לחיילים. אה, זה יופי, אז אני בדיוק מדבר על זה ש... ריגשת אותי ודמת אותי עם הסיפור או עם הקביים שלא ידעתי עליו. ובאמת, תשמע, אני אבא לשני חיילים משוחררים כבר, האמת, ואני בעצמי עשיתי שירות די יפה, כמו שאני חושב, ובכלל מחובר מאוד מאוד לחיילי צהל, ומודה, מה זה מודה לך בשמם? אתה כאילו עוזר לחיילים, אתה עוזר למדינת ישראל. מני, אני רוצה לציין, אני חייב לציין עוד משהו. בבקשה. יש לי את הזכות האדירה להכיר את האח היקר. הרי איך התחלתי בעצם? איך התחלתי בעצם? יש את חבר שלנו היקר, בועז גולן, בחדשות 0404. אין עליו. הוא בהתחלה ליווה אותי בכל התהליך. לא היה פעם שהייתי בגבול הצפון או גבול הדרום, ולא עשיתי לו טלפון. בועז, בא לך לצאת לחיילים, ויצאנו. ויש גם את האח היקר, יוסי וידר, ואתה, מני, חייב לציין. אותו. אני חייב לציין שלא היה פעם, שהייתי בגבול הצפון, מרים טלפון ליוסי, יוסי, שמע, אני בגבול הצפון, הוא אומר לי, אתה בא לקחת אותי? בלי להסס, ויאמר לזכותכם, חברים יקרים, מני אסייג, יוסי וידר, בועז גולן, שאני שואבים את הכוחות. אנחנו שואבים ממך, ואל תשכח שאתה בדרך לצפון, אתה תמיד עוצר בקריית מוצקין אצל מני אסיאג, ככה להתרעננות, זה אורחן. אורחן. לא, אנחנו אומרים לך תודה רבה, וכן ירבו כמוך, ואתה לא יודע אם אתה מבין בעצמך עד כמה התרומה שלך למדינה ולעם. מני, אני חייב להגיד משהו קטן. אתה יודע, הרבה אנשים מדברים על החיסון, כן להתחסן, לא להתחסן. חייבים להבין דבר אחד. אני, אם אני לא אתחסן, לא יהיה מחוסן ולא יהיה לי את הכרטיס כדי לשרת את הלוחמים, כדי שאני אוכל בשבת לרדת למערת המכפלה. חברים, צאו להתחסן, גם למען המבוגרים, גם למען החיילים, וגם למען עם ישראל, שנוכל באמת, באמת, להיות גם... כולנו מאוחדים באמת. אזרח למופת, אחי, אתה אזרח למופת, שחוץ מהפעילות המדהימה שאתה עושה, אתה גם קורא לאזרחים לעשות את מה שצריך לעשות למען בריאות הציבור, ואני מודה לך בשם חיילי צהל, שוטרי מג"ב, ההורים שלהם, המשפחות שלהם, ובשם כל עם ישראל, כן ירבו כמוך, אתה נכס, ואני, אם זה תלוי בי, אתה יודע שניסיתי, אתה יודע, יש לי קצת קשרים, היית אמור להדליק מסועה או פרס ישראל, וזה יקרה. וזה יקרה כי אתה ראוי יותר מ... בוא נגיד, מרוב המדינה. אני לא מתבייש להגיד את זה, אתה ראוי יותר מרוב המדינה, כי רוב המדינה לא עושים את מה שאתה עושה, אפילו לא מתקרבים לזה. יש הרבה אנשים טובים, אבל אתה לקחת את זה כמה צעדים קדימה. אחי יקר, שהשם יברך אותך. ותסלח לי סרטון מהמדרגה השביעית. מני, חייבים להגיד הרבה הרבה מזל טוב לאח היקר, יאיר פורטל, שחוגג היום יום הולדת. אז יאיר, מזל טוב, אחי יקר. רגע, יאיר טוב ליאיר פורטל. יאיר פורטל, השחקן אתה מדבר? כן, חוגג היום יום הולדת. לא ידעתי. אני אתקשר אליו, לא ידעתי. מזל טוב, יאיר פורטל זה הרב... יאללה, חברים, אוהבים אתכם. הרב קורקוס, תודה רבה, אחי. יום נפלא, ביי יקרי, תבורך. שהוא גם סבתא זוהר, אתם לא? מוכשר בתירוף. יאיר פורטל זה הרב קורקוס וסבתא זוהר, ודיברנו על שחקנים שלא למדו. הוא למד קצת תיאטרון, אבל הכישרון הטבעי שיש לשחקן הזה, ליאיר פורטל, הוא... איזה מרוקאית גם. הוא משהו מטורף. האמת, אחרי השיחה כזאת, אתה חייב איזו הפסקה קלה לנשום אחרי... אתה יודע איזה בן אדם, דיברנו בן אדם נדיר עכשיו, תדע לך. אז נצא להפסקה קטנה, ונשוב ומדבר עם אנשים סתם אחר כך, סתם אנשים. נעשה קפה מני. חוזרים תקף. אה,
אהלן, אהלן, תודה שחזרתם, איזה הפסקות קצרות יש בערוץ 20, הוא בוכריס רוצה קפה, אני מצמצתי פעמיים, זה מה שהספקתי בהפסקה. קפה אתה רוצה. אני הספקתי את הטש. את הטש? לא, בריאות, לא שמעתי אפילו. עכשיו זה הגיע. טוב, זה כזה. טוב, אתה קראת עיתונים היום, אתמול, שלשום. אני מחכה לסרט. אתה יודע שאני ביטלתי את המנוי בידיעות? שמעתי את זה בפייסבוק שלך. שמעתי, נמאס לי. אתה לא חוסך שום דבר בפייסבוק. אני, נכון, הכסף הזה אני תורם לצדקה, ואני קורא במקום זה דברי תורה, וזה הרבה יותר טוב, הרבה יותר אמיתי גם, אגב. אבל בכל זאת, נתקלים מדי פעם באיזה כותרת, כמו הכותרת הזאת, תסתכל רגע על הכותרת הבאה. ארדואן רוצה... כי זה כותרת, למה אני מתעקש על כותרות כאלה? כי זה היסטוריה. ואני, אתה יודע, ארדואן היה פשוט האיש הסנו, לא יודע אם הוא כבר לא, כן? אבל מבחינת הישראלים, פשוט אדם היום ונורא, שכל דבר רע על ישראל, כל דבר נגד ישראל, הוא היה ראשון. אתה יודע, הוא גם, אגב, ארדואן גם, אם אתה לא יודע, גדל על הספר מיין קאמפ, הוא למד אותו, הוא היה מחובר אליו באוניברסיטה, הספר שהיטלר כתב. הבן אדם האנטישמי, אתה יודע, נכון שזה... עכשיו, מה אני רוצה להגיד? ש... הוא הרס את טורקיה יפה. אני כל כך חזק ודגול, כן, כן, אני ביביסט, מי שרוצה, מי שלא יודע, כן, שגרם לסוני ישראל כזה להבין את המפה הפוליטית. תראה, זו תוכנית קולית, ותראה, הגענו לפוליטיקה, אבל לא, חייב להגיד איזה משהו. הבין את המפה הפוליטית, הבין שהכל עובר דרך ישראל, הבין שהם גם אויבים של איראן, שאם אתה לא מתחבר לישראל, אתה תהיה לך בעיה מול איראן, ואז הבן אדם מתכופף, הבחור הזה שהיה תוקף את היהודים ואת הישראלים ואת ביבי בכל הזדמנות, בכל זה. אז עכשיו אני רוצה לפנות אליך... רגע, הפצוף הזה מתאים לכותרת? מתאים, מתאים. אני רוצה לפנות אליך עכשיו כשגריר טורקיה בישראל הבא. מה דעתך? Serbia'yı küçülsün namına kalan bir İsrail tuşu Serbia'yı Erdoğan. Derken el bir yansın önemli şakçı olmama çebizan arıya altı kaktırım yarı bir midenin. Ateşka somsonu yolun salam. Sanam diye yol başa kariyorsun. Seni zanay aşkı tuş. Ani rakı targem. Şahmeni. O amar boker tov. אתה יכול להמשיך? קלדאי סירי בלאי תשו סנם ידון יקירדון אמרו יאול גורי דוזן. זה שיר שהמצאתי עכשיו, שתדע לך. באמת? כן. הוא מבורך. זה... רגע, אתה שגריר או הלהקה שטורקים שלחו לאירוויזיון? אני לא הבנתי. אתה יודע שמאז שארדואן בשלטון, טורקיה כבר יותר לא הולכת לאירוויזיון? באמת? וואה, נכון. טורקיה... אתה, כמו שאני יודע, אתה והמשפחה שלך מכורים לסדרות הטורקיות, נכון? האם אני צודק? מה זה מכור? אימא שלי זה ככה. איתו כפר הלא עכשיו, יש את הסדרה שאני אוהב את הכל יום מאיסטנבול. איתו לא עכשיו כפר, איזה סדרה יש לי בת. עולה, לא סרפיה. וזה עצוב, זה מני, איך אתם כל הסדרה הזאת? איך כל הסרט טורקי תמיד אותו דבר? תנשאל הרבה כסן סיימל. יסק דרגנם יולור שקודורי ורבי גלן סלם דרבי קשת שם סדמיין. הר כדיר יריה ברבי דבזור, אש דייר. על מה... דרג חמש. רגע, אבל הסרטים הטורקיים השתנו, כי פעם הסרט טורקי, אתה יודע, זה היה קטע כזה, סרט טורקי, השחקן הראשי בסוף היה מת, השחקנית הראשית, המשפחה שלהם, הבמאי, המפיק והצלמים, כולם היו מתים בסוף סרט טורקי. זה השתנה היום בתקופה הזאת? מה פתאום? נשארו על הבסיס הזה, בגלל זה כולנו כל כך אוהבים את הסרטים האלה. אתה רואה גם סרטים הודים? וואו. ההודים זה גם נורא והם שלא השתנו, אה? כי הסרטים הודים תמיד, מאז, תמיד ככה. דדי דני תבריתי, הוצאתי נריתי, גורי תבריתה. צ'נדי תתרי, צ'נדי תנא, קרתי תנאי, הירי ננה. שוב לי נה. רק תדע לך שאם לא... צ'יטאפ טוידה טיטה, טנדגרי טיטן בי. זה כזה, שלוש שעות. אמר לעולם. תדע לך שאם לא הדף הזה על השולחן היה לך, כל הקטע היה הולך, אם לא הדפים של... ממש לא, אני... הדפים ששמנו לך פה בהפקה, זה בשביל הקטע הזה, רק שתדע לך. הייתי באולפנים, תדע לך, זה אחד האולפנים המאוד... איזה נוף מאחרינו. קודם כל... איזה שמש מדהימה מאחרינו. קודם כל קלאב. איזה חלון. קריית אתא, מוצקי, נהריה, הכל, אתה יודע, מרחק דקות ספורות. מה זה? בכלל, אולפן בפריפריה,
אתה יודע, זה אמירה, אני... מה, קראת זה פריפריה? אני מפרגן היום לערוץ 20, אני מפרגן למי שצריך, זה אמירה, יש פה אמירה. אתה בונה אולפן טלוויזיה בפריפריה, הבנתי שהערוץ גם בונה אולפן בבאר שבע, לא תאמין. אז... באר שבע זה לא פריפריה. זה נחשב ועוד איך. כן? כן, מה, אתה יודע, מה ש... כל אחד אומר משהו אחר. כן, כן, זה נחשב, אבל זה יפה, אתה יודע, זה נותן גם מקום. הנה, אתה יודע, אם לא היה פה אולפן באזור, מי היה בכלל קורא לאיתן בוכריס? אני לא הייתי קורא לך בתל אביב, אני לא מכיר אותך. אם אני הולך לתל אביב, אין לי... איתן בוכריס לא קיים. עד כדי כך אני מעריך אותך. מה אתה אומר? יש לך, אתה יכול להגיב על זה? אתה לא רואה ש... אולי תגיב על זה, אולי תגיב על זה בתור קריין איטלקי? La prossima volta recensione sarà tutto motivazione fare vedere il treno vorrei la farmo trovare la televisione la tensione della vita per i fieri e te coccio una previsione fassa la tirista non trovi ce la vorrei vedere quello per io non so avrei di denti alla professione ziletare a russe stream professionale dei geni raga ze ma she amara shagrir turkiyo she ze text acher tidal kha she ze emachim אמחים, אחד איטלקי ואחד טורקי. נפרדו בלדתם, כמו שאומרים. כן, אני לא יודע אם אתה ראית את הסרט של... אם זה מקלה שם, איך קוראים לו? עשר חצות. כן. אני חייתי על זה, אני גדלתי על הסרט הזה. הייתי רוצה גם לשמוע מה דעתו של השגריר, השגרירה הגרמניה. מין, אתה בטוח שאתה רוצה... לא, אבל זה לא, אני לא אקח את הסיכון איתך, לא, זה ערוץ 20, זה ערוץ מסורתי, זה ערוץ זה, לא, אנחנו נעבור לשגריר אחרת, תבחר אתה איזה שגריר אתה רוצה. אפשר איראן, אפשר מרוקו, אפשר רוסיה. שגריר רוסיה, מה אומר, אתה יודע מה? בוא נעשה ככה, ברכות של שגרירים לתוכנית החדשה. אתה יודע מה? זה מה שרצה זאת מההתחלה, התאפקתי. ותאפקת? יאללה, אז תברך אותי בתור שגריר רוסיה עכשיו. Не порешени на сребудюны хакари не нантуз на моне бокер я мене. Тежди зна против нема на водка, я кабрванина не встретиню. Ба-лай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 . Стри, подробу, что, не макасти не лазо, мене саяк, букрито-букрито. Дека ты кадина, кукак шаби, ля страт динамоне, ди тратани. Аль-хабиби, лораба, ля-жири. Тал-хатур. Аля бас хатили фида жукла бараста, так дара баш хадур, катина мене асаяк. Лаха та'алакар хадири би катурба, бар хадири би ишук фурма на Израэль, лаха тарихи туж. Биби, אדם מחיבק יחלידרי מסוף. מה השקר זה? רק תגיד לי, אבל מה קשור ביבי עכשיו לברכה שלי לתוכנית בערוץ 20? מה? קודם כל, אי אפשר שכל דבר יהיה מאוד אמין, כמו הברכה הזו, אבל כל הברכות הן כן אמינות. עכשיו, הייתי רוצה לשמוע על הברכה של השגריר הספרדי. אסטוחית התהילה סורינה קופורותה כלפירה בוקר ימני, כל התהילה זו לא פרדון. אלא חורה פירה קדידה תנמידה בורו פוטרביטר יקטרובידה תנמידה בירה כרבידה בירה תנמיד תרמיד רטיניאנה תיאנטה רדוקה פרמידה אלא חוליטה פרובייסו לסהילה מן הבוקר ימני. סונו מרניטס. מה כמו האספד למרדונה, אבל... עכשיו עוד נחזור... מרדונה? נחזור... מה קרה לו? מרדונה כבר לא איתנו, לא יודע אם שמעת. הוא היה אמור לבוא, הוא היה אמור להתארח פה, הוא התפספס. מה קרה לו? מה קרה? אני אספר לך אחר כך. הקיצר, נמשיך עם השגרירים עוד מעט, ואני רוצה שתראה עוד... אני יודע, מנקט פה ושם סרטונים חביבים, שיהיה לנו את המצב רוח, אז בואו נסתכל. אוקיי. פיינל ראונד. פייט. שיר. צריכים לזרוק את הילד הזה לתוך הספל. לא, תסגר, תראה, הרוח הזה. אתה שיחקת פעם תקן, ואתה עשו את זה יפה עם התקן, כאילו, עם המכות ב... מה זה היה? נו, במשחק הזה שכחתי איך קראו לו. כן, חבל שהוא לא הכניס את עצמו לתוך הפח, והפח היה מספיק כבד. לא, האמת שאתה עובד לבד, אני עבדתי בבזק, גם ברוחות וגם זה, שאתה עובד לבד, קוראים לך דברים, אני נפלה לי טבעה של בזק, הגדולות האלה, המכסה שלה, כל פעם הייתי פותח אותו. מאוד מתאים לך לעבוד בבזק. עולה על הסולם, פותח אותו, בסולם, ורוחות, ובום, נופל לי על הראש המכסה. אם היו צלמים בזמנו סרטונים, אני הייתי הכוכב של הסרטון הזה, רק שתדע לך. ככה זה עובד. אני את ההצעה שלי כבר הצעתי. אז אנחנו יוצאים
הפסקונת. עוד הפעם. קצר, חוזרים, אתה ראית את ההפסקות פה. מבזקון וחוזרים כך. ככה ממש, אנחנו חוזרים עוד לפני שאתם, כן, מיד. אחר כך אני אגיד לך משהו. אהלן, אהלן, שוב תודה שנשארתם, לא שחזרתם, שנשארתם, אפילו קמתם, לא הלכתם, אנשים טובים. איתן בוכריס. בוקר טוב שוב פעם, אני אסייג. או בוקר מבורך. נו, אתה נהנה עד עכשיו? מאוד כיף פה, ואפילו התחלת לספר לי איזה שעבדת בבזק, ואני אומר לעצמי, איזה סוג של לקוחות היו מטרידים אותך. וואו, אני לא יכול לספר בשידור איזה דברים ראיתי בעבודה שלי בבזק. אני אומר לך. אלו, אני, יש קו? גם זה היה. כל מה שאתה מעלה בראש היה לי, כל אלה מהסרטונים היו לקוחות שלי, אבל אתה יודע, בזק השתנתה, לקוחות השתנו, ואני השתניתי. וגם הבחור הזה, שתכף תראה בסרטון, השתנה. בוא נראה את הסרטון הזה. שלום דרור. שלום אוכצ'ה גדולה. אני מדברת אלייך. יאו. לא שמעתי שפנית אליי, קוראים לי האח הגדול. אני אעבור לאח הגדול, אוכץ, אוכץ גדולה. מה שלומך דרור? יחטוץ, לא יעזור לך בדין, אני אומרת לך, הגעתי למסקנה בבית הזה, לא משנה מלכת יופי, לא משנה את מי תביא לפה, מה שבטוח, אני הכי יפה פה, הכי יפה פה, ולא משנה איך תפחי את העולם, הכי יפה פה. האח הגדול שמח שאתה מרגיש ככה. לא, את הורסת, מה זה מרגישה? זו הוכחה מוכחת, לא. אני תכף יוצאת לבית, הולכת לשים בגדם קטן ומנומר, והולכת לגבור את כולם, וכל זה כי יש מעלה את בורא עולם, ואני מתה לבורא עולם, אורץ. האח הגדול מחזק אותך באמונתך ובדרכך. אוי, אוי, אורץ. יו, אני לא מאמינה כאילו. עולה לי האוכל המגעיל מהמשימה של השוטרים, הכי שנתתי לאכול, יור, אני לא מאמינה. שמעת את זה? לא שמעתי כלום. אז תריכי. האמת, כשראיתי עכשיו את הקומיקאי בוכריס, לא ידעתי מי זה, אבל... זה אני, כל היופי הזה, זה אני. חיקוי קוריאה. ואת כל זה ועוד יותר מזה אפשר למצוא אצלי בדף הבית איתן בוכריס קומיקאי, לא שאני עושה פה פרסומת. פרסומת, אתה חייב לי 200 שקל על הפרסומת, זה כבר משלמים כסף על פרסומות, מה בחייך? מה שנותנים לי. אבל רגע, תגיד, אני ראיתי קצת את הדמות הזאת של דרור. כן, מעצב שמאלות קלה, מאוד מפורסם. כן, אני ראיתי אותו, קודם כל אני לא יודע איך הוא מגלגל את זה, את הדבר, את השפם הזה על הבוא, איך הוא עושים, זה כבר... חמודה, אני לוקח את הפרס פרי. אבל הקטע הזה של הלהט"ב, וזה שמדבר, כאילו, צריך להתרגל לזה בלשון נקבה, כאילו, מה, כאילו, מה? רגע, אוקיי, אני מבין איפה אתה גולש, אז אני קודם כל רק אגיד שאני לא, אני לא נציג איתם קהילה. לא, סתם, אני שואל, אולי כאילו, לא, אני שואל אותך הוא ככה מחליט שבא לידי ביטוי, כיף לו, טוב לו, זה מצחיק, זה טוב. כולם גם משתפים זה פעולה. לרמי ורד קוראים שם בוי לפה, והוא יודע שמתכוונים אליו. ככה הוא מדבר לרמי ורד? כן, לכולם, כולם שם בנות. מישהו בהפגנות בלפור אומר לרמי ורד בוי לפה? לא חמודה, ממש לא חמודה, כולנו רגילות. מה, בטיביליסי, אני זוכר שהיה שם איזה מישהו, שגם היה פונה אלינו בלשון נקבה לכולנו. ו... באמת, הדבר כזה? כן. כשבאנגלית זה מאוד מאוד דומה, הזכר והנקבה. טוב, הסרטון הזה הבנתי שהוא כובש את הרשת. כן, הוא בחסות אריסה של אליסה. באמת? איזה חסות מדהימה. אז בעניין רשת וכיבוש רשת ורשת חברתית, אני מעלה פה על הקו את, אולי את הנציג של כל הדבר הזה, שכאילו, יש את מהדפים הגדולים בישראל, כל פוסט שלו, כל סרטון שלו, כובש את הרשת. מי זה? מי זה? אני אראה, תן לי לעשות בילדה, תן לי להרים, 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 עד שאנחנו ניפול ליבגני זרובינסקי. על הקו? יבגני! דוברג'ין! תודה רבה על הסרטונים. אנחנו אוהבים אותך, יבגני. אנחנו אוהבים אותך. לא, את האמת, אני מדבר עם הילדים. אתה אומר, אנחנו אוהבים, כאילו זה לא... כאילו יש קצת כאלה.
לא, אנחנו מאוד אוהבים אותך, אני אשמח להשאיר אותנו בפייסבוק. זה שנינו, זה אני ובוכיס ועוד... לא, האמת היא שאני חייב להתוודות, אני כל הזמן... אתם מדברים על נושא ההומור כל הזמן, כי אני כותב סטנדאפ די ותיק ועוד ועוד ועוד, ותמיד מדברים איתי על... על זה ההוא, מה דעתך והוא, ותמיד אומר, שאומרים, יבגני, יבגני זה איש מצחיק טבעי, זאת אומרת, לא צריך לכתוב לו טקסט, זאת אומרת, לא צריך שייכנס לדמות. הבן אדם יודע להבריק, להגיד את מה שצריך להגיד, את הפאנץ' בזמן הנכון, בטיימינג הנכון, וגם הפוסטים שלו, זה מה שאלה אותו. הפוסטים הטובים עוד מימי... מימי, היום הוא לא צריך אותם, מימי סטטוסים מצייצים. כפרה עליך, אני נראה לי, אני מקליט אותך, אני שם את זה בקו. כן, כן, תקליט, תקליט. הקיצר, יבגני, מה שלומך? מה העניינים? בסדר גמור. המטומטם הזה, הוא גר בקריות, אני אומר לו, יש לי אולפן פה, תבוא, והוא אומר לי, אני גר בתל אביב עכשיו. אתה יודע מה, בנינו את האולפן בגלל יבגני. בנו פה בערוץ 20 אולפן בקריות בגלל יבגני, הוא עבר לתל אביב. זה ממש לא בסדר. זה נכון. יבגני, תספר לנו קצת, כאילו, סתם אתה אושיית פייסבוק, אתה לא יודע אם אתה אוהב שקוראים לך, אבל אתה כזה, מה לעשות? איך כאילו נראים החיים שלך? כי אתה יודע, יש לך גם... לי אין אינסטגרם, הבנתי שיש לך גם אינסטגרם גדול. איך היום שלך נראה? אתה כאילו... יש לי גם טוויטר, כמה משקיע בזה? אני חיים יותר מדי. יש לך גם טוויטר? אפילו טיקטוק יש לי, אחי. אז כאילו, אתה לא... אני לא יודע, השאלה מוזמן. החיים שלי זה רואים אותו דבר, אחי. זה חיים שלך. אבל זה שמצאת הזמן לדבר פה איתי איזה כמה דקות, זה נראה לי כבר הישג מדהים, שכאילו בזמן הזה היית צריך יכול לעלות עוד איזה פוסט או סרטון או זה. לא, תשמע, אתה גם ברשת, ואתה גם ברשת, זה כיף לעלות משהו שזה משמח אנשים, זה מצחיק אנשים ונוגע באנשים, ובטח ובטח שאתה יוצא לרחוב, האנשים גם מכירים אותך, ואתה מקבל אהבה ברחוב, אז אין לי יותר קש משה. כן, כן. אני פעם נסעתי איתו ברכבת עם יבגני, וואלה, סלב. כולם מכירים את יבגני. סלב לכל דבר. כפרה עליך. תגיד לי, אחי, אתה עדיין כאילו מתרגש, נהנה כאילו מלייקים רבים, מזה, כאילו זה... טוב, כנראה שכן. מה השאלה? לא הבנתי. אתה עדיין נהנה משאתה רואה לייקים... אלפי לייקים על פוסטים שלך. כן, תשמע, אנחנו חיים, חיים בשביל לייקים. כן, זה כל פעם מרגש מחדש, ואתה יודע, אני לא לוקח שום דבר כמובן מאליו, וכל פוסט מחדש זה מרגש מחדש. כמו שאתה יכול לעשות לי לייק? כמו שצריך. ומה אתה עושה? אתה איש פרסום, נכון? חברת פרסום, משהו? כן, פרסום, חסי ציבור, ייעוץ אסטרטגי. מותר לפרסם חברת פרסום בטלוויזיה? זה, תגיד, אתה צריך לבדוק את זה בבגץ. אם חברת פרסום אפשר לפרסם. כן, מותר הכל, אחי, זה ערוץ 20. כן. האמת, אתה צודק. בערוץ 20 אנחנו מרשים לעצמנו. על מה עוד נדבר, יבגני? האמת, לא, אמרתי, עם יבגני אפשר, לא צריך להכין שאלות, לא צריך כלום, הוא זורם. רגע, ראיתי אותך בזה, אתה קבוע שם באיזה תוכנית לילה אצל... מה שמו? נדב? כן, בחזרה עם קשת, נכון. אתה קבוע שם? לא, זה לא כל יום, אבל כן, כל כמה ימים. אתה יודע ש... שמה אני לא... כן. יבגני היה אמור להיות בתוכנית שהייתה אמורה להיות שלי ברשת, בזמנו, והוא היה אמור להיות בפינה של כוכבי רשת מצחיקים. היה את האחלה פיילוט, אני נשבע לך, אחלה פיילוט, משום מה זה לא יצא, אבל אנחנו, אתה יודע, הכל... סתם, גזענית. נכון, בגלל הוא לא אוהבים, לא סובלים, אוקראינים בלי גבות, בגלל זה. כן, בטוח שזאת הסיבה. בתיאבון, אחי. אני שכחתי שאני בטלפון. כן, מה אתה מנשנש שם? לבריאות שיהיה לה, אנחנו, אתה יודע, הכל חופשי פה. יבגני, האמת, אני סתם רוצה לדבר איתך כדי להגיד לך שבקרוב אתה תתארח פה גם, יצא, תשב איתי פה כמו בוכריס, נעביר את הזמן, נדבר. נדסקס, נסתלבט. מתי אתה פנוי? אתה כאילו אתה משדר מהקריות כרגע? כן, האמת, בדיוק דיברתי על זה, אתה בטח לא צפית, אבל כן, אולפן בקריית אתא, אולפן מגניב, אולפן חביב, אינטימי. מה, זה בועז גולן הקים אצלו בבית? האמת, אתה, זה כאילו נשמע סטלבט, אבל בועז גולן, יש לו גם אולפן בבית, כל מה ש... אבל כן, בועז גולן קשור לאולפן הזה. הוא קשור לאייל גולן? הוא משדר פה בשעות הבוקר גם, לפניי, בועז גולן. ואחלה אולפן, ואתה מוזמן בשמחה ובאהבה. הוא לא קשור. לא, הוא קשור לבועז שרבי. אם אתה לא היית, אני לא תדעת שוב עד היום. קשור לבועז שרבי.
אז אתה מוזמן, אח שלי יקר, והיה נעים. יאללה, בכיף. מאחלים לך הצלחה. בשמחה רבה, בשמחה רבה. בהצלחה אחי יקר, ואחלה יום. יאללה, תודה רבה, תודה רבה. ביי גבר, להתראות. ביי ביי. תדע לך מני שהוא יותר בא לידי ביטוי בפוסטים שלו בפייסבוק. אתה יודע, בן אדם, האמת היא, התקלתי אותו ממש שזהו, רצינו לעשות גם זום. תפסת אותו באמצע ארוחה. כן, אבל הוא בסדר, הוא... מעניין מה הוא אכל שם, הוא לא שיתף. הוא מאוד מאוד מצחיק, באמת. יבגני, יש אותו משהו, אגיד על כל דבר. בשיחה הזאת הוא באמצע האוכל, היה קשה להפריע לו. אבל, אתה יודע, אנחנו... אני בטוח שאם הוא היה פה באולפן באמצע ארוחה, היה... לא בכדי, תראה, לא בכדי, יבגני זרובינסקי הרבה... אתה יודע שבזמנו פנו אליו חברי... מה זה חברי כנסת? שרים, כולל ראש הממשלה, לעשות איתו סרטון, בגלל שהדף שלו הוא כל כך גדול, כל כך חזק, ואז הוא עשה סרטון עם ביבי נתניהו, עשו איזה 50 ומשהו אלף לייקים היה לו, ועשרות אלפי שיתופים, משהו מטורף. אז זה הכוח של אושיית רשת, אז אני ככה בקטנה עם 40 ומשהו אלף שלי, עוד כמה יש לך 40 ומה? יש לי 40 אלף עוקבים, ועוד 5,000 חברים שחלק מהם עוקבים. אני כאילו באזור הזה. אני ממש חייב לנקות את הפייסבוק שלך. אתה צריך להגדיל את הדף בתור קומיקאי. היום זה ממש חשוב, הכל עושים דרך הפייסבוק והאינסטגרם. תשמע, יש לנו את הסטנדאפיסט חן מזרחי, לדוגמה, שאני מאוד אוהב אותו, אבל הוא עלה ופרח והתקדם מאוד דרך הדף הגדול שיש לו בפייסבוק ובאינסטגרם. כל סרטון שלו זה מאות אלפי צפיות. אז אם אתם רוצים לעזור לי להגדיל את הדף הבית שלי, זה הזמן לעשות לייק לאיתן בוכריס קומיקאי. כל הכבוד באמת. איתן בוכריס קומיקאי, זה גם בעברית וגם באנגלית לכל תושבי ישראל. הנה זה רגע ממש שאתם יכולים להסתכל בפייסבוק ולבקש חברות, ואני פשוט, לפני שאתם מבקשים, אני מאשר. איתן בוכריס קומיקאי. תמשיך, תמשיך לפרסם את עצמך, מה אכפת לך? האמת, אני גם ממליץ, איתן בוכריס הוא כישרון. אני לא אומרים שבחו של אדם בפניו, אבל אני מסתכל אליכם. אני מסתכל אליכם, אז זה לא בפניו. באמת, מהכישרונות שאני כל כך, כל כך, כל כך שמח לעזור לו בכל מה שאפשר, לשבץ אותו בכל מה שאני יכול, כולל בשנות ה-80 בתפקידון קטן, וכולל... זוכרת התפקיד הזה? וכולל בעזרת השם בתוכנית לטמה, תוכנית הסתירה הימנית. אתם מקשיבים רגע, עוד פעם. תוכנית הסתירה הימנית. אני מקווה שהבנתם מה שאמרתי עכשיו, שתשודר בערוץ 20, בעזרת השם בעוד כחודש, אפילו קצת פחות, והוא יהיה, איתן יהיה חלק מהצוות, מצוות השחקנים, ופשוט אנחנו נסייע לכל הכישרונות מהפריפריה, שרחוקים מהמרכז, ומתחת לרדאר, ומשום מה יש נטייה, לא יודע אם זה מאפיין דווקא את ישראל, אבל טוב, מאפיין עוד כמה מדינות מערב, שכאילו הם 20 קילומטר מהמרכז זה כבר לא, מבחינתם לא קיים. אין יישובים, זה כאילו מדבר. אז הכל מתקיים וכל המשפחה וכל האחד דואג לשנים וכל קרובים לצלחת וכולם נמצאים באותו אזור גיאוגרפי. בשביל להשתבץ לאזור הזה ולחדור, אתה צריך באמת להיות משהו כמו בר כוכבה. לא כולם מצליחים, כי זה מאוד מאוד קשה. ואנחנו, הבורא התברך, מינה אותנו, נקרא לזה, הטיל עלינו את האחריות ואת המשימה, בכוחנו הדל, לעזור לכל הכישרונות והכוכבים שנמצאים אי שם, הרחק מהמרכז, ולהביא אותם למרכז הבמה. להוכיח, אתה יכול לשתוק עדיין, כשאתה שותק זה מה זה מגניב? אתה שותק ברע, אתה שותק... שכחתי על מה דיברנו. יש לך שתיקה כזאת מיוחדת. בגדול הם הצופים הבינו אותי, כי הצופים הם מבינים אותי בכלל. אני חשבתי שאתה רוצה בסוף המשורה להגיד לי, איתן תישאר איתי כאן כל בוקר. איתן, אתה תהיה איתי בכמה בקרים. אני רוצה עדיין להמליץ לכם על ספר דברים, אני פשוט לא עושה, אני משוגע על הספר הזה. זה ספר שהרב הצדיק יושע יוסף פינטו, בטוב ליבו, גילה את הסגולות שיש בספר הזה, התעמק בו, הבין שמי שקורא בו ביום יום ובשבתות, דברים טובים קורים לו, ואז התחלתי לעזור בשיווק, וכל בחינם, לשם שמיים כמובן, ואני מקבל תגובות מאנשים, על מה זה עשה להם, הקריאה בספר דברים בהוצאת הרב,
ואתן, אתה עד לזה. אתה יכול להגיד שאתה עד לזה. כן, כן. לתגובות שאני מקבל מהאנשים על, שהתחילו לקרוא, נכנסו למעגל הקריאה, ועל הנפלאות והישועות שהם רואים. ברמות של אני לא מגזים ואני לא ממציא, אני ידוע כאיש אמת. מישהי שלא נכנסה להיריון והתחילה לקרוא בספר, ואופ. מישהי שגילו לה זה והתחילה לקרוא בספר והכל תקין. דברים כאלה, ברמות כאלה, סיפורים כאלה, ולא מאדם אחד או שתיים. אז זה מומלץ בשביל עם ישראל, באהבה וברצון. אז לפני שאני אמליץ על ספר... אתה גם ממליץ על ספר, פילנת הרבוענה, אני מרגיש כמו קובי מידן. כן, על איזה ספר ממליץ, אדוני? מלאך ושטן של שר אנג'ל. אבל סתם, מרגיש איזה שטות. ספר מאוד יפה, עד רגע של הבית משפט שם, ששם כבר אמרתי די מספיק. מה שמזכיר לי שכולם, כל פעם שאתה נותן לי ספר של דברים, איך שאתה נותן לי אותו, איכשהו אני גם מעביר אותו, ואף פעם אין לי ספר. לא, אתה באמת אין לך ספר? נשבע לך. כל פעם שאני אקבל אותו ממך, מישהו... לא, אתה מעביר אותו למישהו שקורא? אני אשמח... כן, כן. אז זה בסדר, אז אני אעביר, אני, אתה יודע שאני... כאילו יש לך פה אחד, אם אתה רוצה. אל תדע, אתה גם נוסעים אליי הביתה אחרי זה, אתה תקבל ספר באהבה ושמחה. למה לא את זה? עכשיו בא לך על איזו שיחת טלפון מרתקת? יש לנו אותו... אני חושב שכדאי... בשיחת טלפון יש לנו פרסומות שמשהו כמו איזה כמעט 20 שניות. כבר חוזרים. זמת 20 שניות. הפעם ההפסקה באמת התארכה, אני כבר לא זוכר מה זה המקום הזה, מאיפה באתי. אתה זוכר משהו? זה כל כך היה מזמן. בוכריס? בוכריס? תדע לך, תדע לך, בני, שאתה, אתה כמו הבן שלי. כמו הבן שלי אתה. ואני יכול לספור את הילדים שלי על האצבעות. אין עליך. וכשאני רואה אותך, אני רואה את כל הדברים שאני לא רוצה לזכור. אתה יודע כמה, אתה יודע... הפתעת אותי, שבר הפתעת אותי, אני לא הייתי מוכן לזה, אתה משוגע. אני לקחתי למישהי מהרחוב את הפעה הזו, רותם קוראים לה, חברה מאוד טובה, רותם יערה, פשוט ועקרתי את כל זה כדי שזה יהיה דומה לשולה, כי לשולה יש מלא קרחות. לשולה יש מלא קרחות, בוא נה, אתה חושף פה דברים, יש לה גם 500,000 שקל חשפו, אז לא. דיבה הגדול. בוא לפני שנמשיך, נראה איזה... עוד איזה סרטון שמצאתי, אני רוצה שתראה אותו. אכן תמונות קשות. אני לא רואה, אתה תראה. אוקיי. בבקשה. יאללה, האמת, אני קונה כזה לאשתי, שם אותו, ועם יד יותר גדולה, כי... מיכל? מיכל, שתהיה... מיכל, זה הזמן לא לפתוח את הדלת להחליף צילינדר, וכמו שאומרים, זה בוקר טוב, מני, ככה צריך לפתוח בוקר, אין מה לעשות. לא, אחלה, מיכל, אין לי תלונות עליה בכלל, שום, כאילו, מילה, אין, אבל, אתה יודע... מה, מיכל... להעיר, מה זה להעיר אותה? כאילו, אני בדרך כלל, אנחנו משתמשים בשעון פצצה, אתה מכיר את זה? מה זה? מיכל הראה לפני השמש. אבל בשביל להעיר אותה לפני השמש צריך אמצעים. טוב, עזוב אותנו עכשיו משעונים. בוקר טוב, ומיכל. כי יש לנו על הקו מישהו... מי זה? בלי דיבורים. שלום לחי דוידוב. שלום, מטומטם, מה שלומך? גבר בן גבר אתה. דגי צודך לבדמה, כלבי דוד, דוד איך למידו, וצריך להשווה דמה. חי דוידוב, אחינו היקר, איזה כיף לדבר איתך. ואיזה כיף לשמוע אותך. אנחנו בגלל הקורונה לא מתראים כבר כמה, חודש, חודשיים, שלושה. אתה יודע, אנחנו עבדנו על מופע ביחד, המופע כבר התחיל בהרצה שלו, ובום, הגיע הסיני, הטלף הסיני שנכנס לצלחת של הסיני ההוא, ותראה לאן הגענו. מה שלומך, חי, אחי? מעולה, ואפילו הבאתי לך הפתעה הבוקר, נמצא איתי פה רונן דודוב, הכוכב שלנו, של מופע בידוד. האמת, הפתעה גדולה, רונן! מה קורה, מני הגבר? קודם כל, אנחנו בתוכנית החדשה. תודה רבה. אחים דודוב, גאוות העדה הבוכרית,
וגאוות הקומדיה הישראלית, שמה זה שמחתי שהם קראו לי להשתמש בשירותיי, לעבוד איתם על כתיבת המופע המצחיק והקוראה. אנחנו גם גאוות העדה המרוקאית, אחי, מה זאת אומרת? גם העדה המרוקאית וגם הקווקזית. דרך שנות ה-80 אתם גאוות העדה הקווקזית. יש לך אח כל כך מוכשר ומדויק שמי שלא יודע שהוא בוחרי, משוכנע שהבחור עלה מבקו רק השבוע. אז האמת באמת... הם נראים לכם שוודים לכל דבר. לא מראים לי אותם על המסך, אבל חבל. האמת שמאוד מרתק אותי מה אחים דודוב עושים בתקופת הסגר, כשהכל האולמות סגורים לצערנו, וזה, מה, מופיעים בזום, עובדים, משננים את המופע, מה עושים? קבלני שיפוצים. זה גם משהו, כל עבודה מכבדת את בעליה. לא, אבל באמת מה כאילו... משננים את הטקסטים? אולי? עושים המון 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 חזרות, ואיך אומרים? טוחנים מים על ריק. מחכים שבעזרת השם הכל ייפתח, ואנחנו נתפוצץ על הקהל הזה, ואנחנו נצחיק אותו, ואנחנו נשמח אותם, ואנחנו נבוא אליהם לכל מקום שהם נמצאים, נבוא אליהם הביתה, נבוא אליהם לשכונות, נבוא אליהם להיכלי התרבות שלהם, למלא אותם, נצחיק אותם. הגיע זמן כבר לשמח את העם הזה שכל כך כל כך התגעגע לתרבות, לכיף, לבידור, לתנאי. תאמין לי, אם לא תוכנית שנות ה-80 בטלוויזיה, אנשים קופצים מהמרפסות. וואלה. אני גם חושב שמאז יוצא מתוק. אני חושב שכמו בחיים, שאתה מאבד משהו, אתה מעריך אותו הרבה יותר. אני חושב שכל העולם, אבל בוא נדבר לפחות על ישראל, שאיבדנו את התרבות שלנו, נדבר תרבות הבמה, לא התרבות שלנו, כן? אז אני חושב שזה בעצם גרם לאנשים מאוד מאוד להתגעגע, להבין, להעריך מחדש את הדבר הזה שנקרא במה, שנקרא מדיה הזאת של לקנות כרטיס, עושים בייביסיטר, ללכת לשבת באולם תיאטרון ולראות אנשים לייב, לא בנטפליקס ולא ב... ביכול טוב יש, ולראות אבל לא בזוג, לראות אנשים חיים שבאים באותו רגע ופשוט מצחיקים אותם ועושים להם טוב ללב. אני חושב שאנשים, אני דאגתי לזה באופן אישי, אז אני אומר, בטח אחרים מאוד התגעגעו לזה. בלי ספק, אהבתי את נקודת המבט. אהבתי את נקודת המבט של להסתכל על הצד הטוב, ואני מאמין שאלפים, מאות אלפים ממתינים לאחים דודוב למופע החדש, שכבר התחיל לתת בראש, והם גם, הנה, אתה שומע מה הם אומרים? עושים גם משננים ועושים חזרות, הם יגיעו מוכנים, כי יש הרבה כאלה ש... אתה יודע כמה כאלה שכחו לשנים, שכחו לעשות חזרות? יש כאלה ששכחו את המופע שלהם, פשוט אנשים שקצת יש להם פחות, לא יודע, יש להם נטייה להתייאש, וקצת בבאסה, והבאסה מורידה מהם את האנרגיות, ואין להם חשק, והם חושבים שזה לא יחזור לעולם, לא יודע, ופשוט... אפשר להסתכל כן. תמיד על הבאסה בשתי צדדים. למשל, אני אתן לך דוגמה, חג חנוכה. אנחנו מדי שנה בחנוכה רגילים למלא אולמות גדולים בישראל עם ההצגות שלנו, של התיאטרון הבוכרי חנוכת, אה? ולפני כל הצגה אנחנו מדליקים נרות חנוכה יחד עם הקהל כדי, אתה יודע, לזכות את הרבים, מה שנקרא, יחד איתנו בשמחה הזאת של עם ישראל. והשנה, ערב-ערב, הדלקנו את החנוכיה לבד בבית, עם הילדים כמובן. מצד אחד זה היה כל כך עצוב, כי 16 שנה אנחנו לא יודעים משהו אחר. אנחנו יודעים כל חג חנוכה להדליק את האולמות של ישראל באור יפה של חג החנוכה, יחד עם הקהל הענק שלנו. אבל מצד שני, זכיתי השנה, ערב ערב, להדליק את החנוכיה עם הילדים, לשיר איתם, לרקוד איתם במעגל. אז כאילו, זכיתי בכמה ימים של כיף עם הילדים, כאילו, בחג. הפסדתי את הקהל, אבל בעזרת השם אני יודע שהקהל מחכה לנו שם, עוד נגיע. נשמע מרתק, האמת, אתה מדבר חנוכה, הדלקת נרות, אני רואה אותך עם מר מוכה ועם זה, אתה יודע, את הסצנה הבלתי נשכחת הזאת. זה מה שאני רואה בעיני רוחי, כשאתה מדבר על הדלקת נרות, וכשאתה מדבר על הבן החמוד שלך, ויצ'ליקו, אתה יודע שהבן שלו שיחק את ויצ'ליקו? אתה יודע את זה, מר בוכריס? הבן של חי דודוב שיחק את ויצ'לוקו, את הבן של ממוקה, בסדרה. נכון בעצם. אשתו של חי דודוב, ויקטוריה המדהימה, שהיא עורכת דין מצליחה, והאהובה שאני מת עליה, לך היא לא אכפת שאני אומר את זה. אז היא גם שיחקה את אשתו של מרסל הספר. אתה יודע את זה? אתה לא יודע, אני מספר עוד דברים שאתה פשוט לא... ורונן אחי שיחק. ורונן שיחק, לא, פעם אחת רונן שיחק. עובד במפעל צבע. ומה קרה?
ופיתרו אותו. ואחר כך הוא שיחק, כן, המפעל נסגר, כולם בחלט, ואחר כך הוא שיחק תפקיד יותר גדול, כפרמדיק שמדריך את, את שלום בכל ענייני ההחייאות וכאלה, וגם מגיע לעשות החייאה בתוך הבית של אסג. ורונן דודוב, אתה יודע, אני את חי, אני מכיר שנים, עוד שהוא היה בשלישייה של מוכשרים. אחד מהם זה קובי מאור, מרציאנו מאור, והשלישי שחזר בתשובה ועבדו עקבותיו, אבל בסדר, איך קראו לו? יניב נחמיאס, הוא פשוט עם הרבה זקן עכשיו. לא, אבל אם הוא זה, אז יניב נחמיאס, יצחק כמו שחיים, הוסיפו לו כמה שמות כנראה באמצע, אבל שיהיה בריא ואנחנו מפרגנים לו. אז אני הכרתי את חי לפני כמעט 20 שנה, וכבר עזיתי את הכישרון כבר אז, ואז דרכנו נפרדו לתקופה, ואז חזרו בשנת 2012 בליוקים של, של שנות ה-80, והוא היה מהליוקים, חי היה מהליוקים הראשונים, מהקבוצה הראשונה של לואקה, זאת אומרת שזה חי דודו ומרמוקה גרה סנדלר והרצל טובי, עדיקה והגואל, אבני לגואל, הם היו הקבוצה הראשונה. חי בעצם הוא הראשון, מהעונה הראשונה. מה זה הראשונה? חי מהליוק הראשון, מה זה העונה הראשונה? מהליוק הראשון של הטקסטים הראשונים, וזה היו, היו הליוקים קפדניים ש, שהיו שם גם המלהק וגם הבמאי וגם שלום וגם המפיק שעברו, אתה יודע, בגלל שסדרה עונה חדשה אחרי זה, אני נכנסתי לעניינים בבחינת ליוק, אז קצת כשהבאתי את אנשי שלומי, אז קצת פחות, ההקפדה הזאת קצת פחות הייתה משמעותית, ואז דרך חי גילינו לתדמתנו שיש לו אח מוכשר, קשה להגיד, זה לא פחות ממנו, לא יודע, כמוהו, כמוהו, ככה שלא תריבו, שהם רבים, אתה לא יודע מה הולך, זה כל, כל אחד מביא את הפמליה של, של הבוכרים ובלגן שלם. אז גילינו גם את רונן, ומתי גיליתי את רונן באמת? כשהתחלתי לעבוד איתם על המופע, ובאמת אני, אתה יודע. רגע, המופע הזה בעצם לא מדבר זה, על, על, שנייה רגע, אני, לא? לא. זה מופע בידור לכולם. לא, זה מופע, המופע הזה הוא לכל, לכל עם ישראל. יפה מאוד. ואז זיהיתי את הכישרון הקומי. אגב, שניהם בוגרי ניסן נתיב, זה לא מדובר פה באיזה שניים שפתאום נגיעו, בלי כך. אבל רונן, נדמתי מהיכולות הקומיות שלו, והנוכחות הבימתית, והקריזמה, וזה שהצטרפת עכשיו לשיחה, רונן, רק עשה לך טוב, אתה לא יכול להכחיש את זה. נכון? לגמרי, לגמרי, אחי, אני גם לא רוצה לדבר, תמשיך, אל תפסיק, אנחנו לא קבל, אנחנו נקלקל. אז זהו, אני מקווה באמת שבקרוב, בעזרת השם, עם החיסונים ועם זה, הכל ייפתח מתישהו, וסוף סוף בגאווה נגיע לפרימיירה, כמו ש... מתי? הוא רוצה תאריך, המטומטם הזה, ברוכיס רוצה תאריך, אתם מבינים? עם מי אני יושב פה? לא, אבל אני חושב ששיחה מהסוג הזה צריכים לעשות פנים מול פנים, כי אחים דודו באמת קוראים צחוק וכשושבים איתם, אז זה באמת משנה את כל ה... מה, השתגעו עליהם בתוכנית הבוקר, הם רצו אותם כל פעם שהם באו רוצים אותם עוד פעם בתוכניות הבוקר, וכן, רצינו לעשות שיחה בזום, אבל הטכנולוגיה של האולפן הזה עוד לא מאפשרת זום, אבל זה יקרה בקרוב, ממש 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 בקרוב, נוכל לעשות שיחות זום. ואגב, האחים דודוב גם מוזמנים לאולפן הזה, לעשות איזו נסיעה קטנה מתל אביב, ואחרי זה לעשות ארוחת צהריים אצל מני אסיאג בבית. מה אתם מכינים? וואי, איזה... אז אתה יודע, עכשיו... יש לי שם טוב לתוכנית שלך, מני. יאללה, תן. נכון שיש את דשי מתוך הלילה, אתה צריך להיות סרטון לתוך הבוקר. או, יפה, זהו, ככה חונכנו. את האמת אני אגיד, אתה יודע, כמו שאתם מכירים אותי, כשיש לי ביקורת ויש לי מה להגיד, אני באמת לא ממש מחשבן. גם לא סס. אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר. הם לא יודעים על מה אני מדבר. אבל לא, בדרך כלל זה לא עליכם, אתה יודע, אני מדבר יותר בעניין הפוליטי וכאלה. אבל כן, אני אומר, הולך עם האמת שלי, מפרגן באהבה למי שמגיע, למי שאני אוהב. ואלה שיכולים להגיע, אתה יודע, פה חנופה, אין לנו שום מטרות ושום אינטרסים, אלא להכיר בטוב, כן. אני יכול להגיד באמת במקור ראשון, שגם אתה וגם אחיך, אני, אתה יודע, מכיר אתכם מספיק שנים כדי להגיד את זה, בניגוד להרבה מאוד, לא רק אומנים, בכלל אנשי מקצוע בכל מקצוע שהוא, לא כל כך נותנים, אתה יודע, לצעירים להתקדם לידם, לא כל כך נותנים לאנשים דרך, די רוצים להיות מקדימים, אבל אתם ההפך, אתם כל מי ש... מזהים בו מעט כישרון, אתם נותנים לו במה, אתם לא חוסמים לו שום דרך, ההפך, אתם מתגאים בו,
אתם מבינים דבר אחד, שכשמסביב יש שחקנים טובים, זה הופך את, את הסטארים לסופר סטארים. בלי ספק. בהרבה מאוד חוכמה, גם אתה וגם אחיך, ידעתם לקחת סביבכם אנשים חזקים ומוכשרים, לחזק אותם, לתת להם במה ופלטפורמה שאולי לא היו מקבלים, אבל יחד עם זה, זה חיזק מאוד את שלום, זה חיזק מאוד אותך, אבל אם לא הייתה לכם את התכונה הזאת, לא הייתם מצליחים כל כך. אז ברוך השם שהקדוש ברוך הוא נתן לכם תכונה כזאת. אני יכול להעיד על שלום, אני יכול להעיד על שלום כמי שכותב ראשי בצחוק מעבודה בכל שבע עונותיה, ששלום ויתר, גם קידם סטנדאפיסטים מסביבו וגם ויתר מעצמו, כולל טקסטים שהוא נתן לאחרים שעשו, שיצאו טובים, והוא ממש, זה משהו שלא היה ידוע במחוזותינו, שאתה יודע, קומיקאים שכל אחד רוצה לבלוט וכל אחד, והוא ממש ויתר ו... שלפעמים יצאו יותר טובים, יותר מצחיקים ממנו בגלל הסיבות האלה. אבל בסדר, זו הצילות, כמו שאני רואה אותו, וזה... אתה היית וזו... כדור סלע, הנה, תראה, בוכריס למשל, עכשיו גם כן איתנו על הקו, הנה עוד אחד שאתה גילית את הכישרון הזה, אפשר להגיד, ותראה איזה פריחה, איזה יופי, אנחנו גאים בו מאוד, וגאים גם בעוד כן. כדור שאתה כותב להם. תודה רבה, תודה. תודה רבה, דוד. אני, אין, זה תוכנית, בואו כולם לערוץ 20, תראו מה זה פרגונים, מה זה אהבת ישראל, מה זה פרגונים הדדיים, שאין בהם, זה אהבה שלא תלויה בדבר. נכון. ככה ההורים חינכו, ככה ההורים שלכם, ככה ההורים שלכם חינכו אתכם, ככה סבתא, חפץ עיגול, עליה השלום. הייתה להם סבתא, שאתה יודע, מי שלא הכיר אותה, הפסיד. אתה יודע שהוא מבקש כמה פעמים שתתקיל אותו בשאלה קשה? עד כמה הייתה סבתא? סבתא הייתה ב-90, נפטרה בגיל 90. ב-90. אז היא שיחקה גם בסדרה שלהם, איפה אתה חי? סדרה מצליחה. ואתה לא מאמין איזה אישה בשנות ה-80-90, איזה ביטחון, איזה כישרון, איזה... מפילה פאנצ'ים בזה, אתה לא מאמין, משהו נדיר. בדיוק השבוע, זה היה השנה שלה. השנה? כן, אוהב שזכותה תעמוד לך ושתהיה בגן עדן, אני מקווה ביחד עם ההורים שלי בגן עדן. אמן, אמן. טוב, עכשיו נשאל אתכם שאלות קשות. תהיה קצת אמנון אברמוביץ' קצת, כן. תגידו לי, למה אתם כאלה נבלות? למה? למה להיות כאלה? לא סתם. תלך לך, נשאל את חי. חי, מ-1 עד 10, כמה אתה מתגעגע לסט של שנות ה-80? 200 אלף. מה קשה בזה? מה אתה תקשה עליו? תגיד לו, מי בשנות ה-80 אתה הכי מתגעגע אליו, נניח? אני הייתי שואל מתי יצא הסרט. מי בשנות ה-80 אתה הכי מתגעגע אליו? כן, הנה, ככה הוא ביקש את השאלה, זו שאלה מוזמנת. זה שוחד הפרת אמונים, כן. אני מתגעגע לכותב, אני מתגעגע מאוד לכותב, שאם הוא היה ממשיך איתנו, אז אנחנו כבר היינו מצלמים את העונה השישית. טוב, זה יתעכב קצת, אמנם עם יוד יתעכב ו... אבל תשמע, אחי יקר, תודה. כל אחד מוצא בסוף את המסלול, ואני שלחתי את יביא על הבורא, התברך, והוא יחלקלני, כמו שאומרים, אמר דוד המלך בתהילים. אתה יודע, קודם כל, זה בידיים טובות. נשאר שלום חזק בתמונה. דניאל, שהוכיח יכולות כתיבה פנומנליות בתמונה. ליאור, שהיה שותף גם בכתיבה, בתמונה, ואור אחיין שלי, שהוא גם כישרון בתמונה. כולם בתמונה, אני עכשיו כרגע... אתה מבין איך אתם מפרגנים אחד לשני? אין דברים כאלה, אני לא ראיתי בן אדם כמוך, אתה עוזב כזה דבר, מכרה זהב, ואתה אומר, אני רוצה שהאחיינים שלי יעשו את זה. אתה מלאך, אין דברים כאלה, אחי. אתה יודע, אני אשמח, באמת, אני לא אומר את זה מן הפה ולחוץ, אני אומר, מה זה אשמח שזה יצליח? כי גם, אתה יודע, זה גם פרויקט שלי, אתה יודע, אפשר... ודאי שזה יצליח, כי דניאל כבר הוכיח את עצמו, דניאל מאוד מוכשר, ופריד גם נורא מוכשר, הם חבר'ה על הכיפה, כי... אני רק יכול לגלות לך סוד, לגלות סוד שאני בניתי תשתית לעונה שישית, שחי דוד יובש לשם, זאת אומרת, ויטלי יש לו שם מקום, אז אני מקווה שזה כמו, שזה בנוי על התשתית הזאת. חי, איזה מבאס אם הוא אומר לך בתסריט שויטלי החליט לעשות סוף לחייו. לא, האמת... יש למשהו, יש לנו פרק נורא מצחיק שויטלי מת, נורא מצחיק. כן, נורא, זה כמו במשחקי הכס. לא, אבל אני אעשה לך כמו במשחקי הכס, של ההוא שאתה קם לתחייה. חכה, איך קוראים לו, ג'וני, איך קוראים לו, סנואו, ג'ון סנואו. ג'ון סנואו. כן, זה איזשהו... חליסי. רונן, מה איתך? בוא נדבר קצת עם רונן, כי רונן הוא בחור מעניין.
אבל... אז אחרי הפרסומת, אנחנו נמשיך את השיחה הזו. האמת שצורקים לי באוזן, גם בערוץ 20 למדו. פרסומות, פרסומות, כמו מהם, כמו הערוצים הגדולים, תראה איפה ידרדרו. טוב, אחים יקרים, הם צריכים לצאת לפרסומות. אז אתם, אתה יודע, אתם מוזמנים לפה באמת, אני מזמין את כולם, אגב, לא סתם. אתם בשמחה רבה תבואו לאולפן בקריית אתא, ויהיה שמח, והצופים ייהנו, זה בטוח. או שתחכו על הקו, אנחנו נמשיכים שיחה אחרי הפרסומות. תודה רבה לכם על זמנכם, ותמשיכו לשנן, כי בעזרת השם יגיע המופע הגדול, ושתפוצצו את המדינה, תכבשו את המדינה, די לכיבוש, אבל אתם, לכם אני מרשה. ובתום השידור אני אבקש חברות בפייסבוק בפעם 30, בתקווה שתשעו. תודה רבה, אחים יקרים, להתראות. דש לכולם. ביי, תודה, תודה. וכמובן, אנחנו נצא עכשיו לפיר... פרסומות. אהלן, אהלן. אתה רוצה להתפרץ? זה היה בבקשה, דבר. קודם כל, תודה רבה שחזרתם אלינו ועדיין בוקר טוב, ומי שעדיין... אני מריח פה השתלטות. אני מריח פה, מחר אני לא יודע אם אני פה, נראה לי מחר אתה לבד פה. ככה אתה עשית בכל מיני מקומות, בורחיס. בורחיס, ככה עשית שעבדת מלצר, פתאום אתה... אתה יודע שהתקדמתי עכשיו? בפיקולו. מה זה? בפני את השולחנות של המלצר. וואי, קפצת. ואני גם מניח את האוטפון. תגיד לי, אתה מניח תפילין? כן. מותר לשקר? לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה חשובה. לא, האמת, אתה רוצה להרשים אותי? לא, אתה יודע שיש לי רגישות לדבר הזה, שאני אומר את זה. מדי פעם אתה רוצה להרשים אותי? התפילין מניחים אותי, נשמה. שולח לי תמונה שאתה מניח תפילין. השאלה אם אתה עושה את זה רק בשביל הצילום, או שזה כולל תפילה. קודם כל, היום בעידן של הסלפי והפייסבוק. אז אתה משחזר. כן, תמונות של פעם. אני גם מאוד רוצה... אני בשביל לייק אעשה הכל. אם אתה רוצה גם לצאת פה באיזה פינה, מה אתה עושה בשביל לייק, אז אני ממש לשירותך, הנה, רעיון לפינה, אבל ממש חשובה, שתי שאלות מני, אם אפשר. הגיע הזמן שמישהו ישאל אותי, לא שאל אותי כלום. יפה, השאלה הראשונה שהיא, מה אתה רפא לי, ככה, או... זו השאלה שלך עליי? או ככה. מה קרה לך פתאום? חזרתי מטורקיה, מדוקטור סרקן. אבל מה אתה חושב? ככה, או ככה. למה כל פעם מצלם בורחת? כן, אני רוצה, ככה, אני מעדיף אותך. ככה, תגידי, אתה... יש לך פה את... יש עוד שאלה. יש לך עוד שאלה? כן, ממש חשובה פעם, ממש רצינית הפעם, תכין את עצמך. בסדרה שנות ה-80, כמה שחקנים שיחקו שני תפקידים? עכשיו הבנתי מדוידוב, שהוא גם שיחק תפקיד כפול. אני אגיד לך. כן. רונן דוידוב שיחק, כמו שאמרתי, בפרק אחד כעובד בחברת צבע, ואחרי זה כפרמדיק בפרק אחר. אבל לא מזהים שזה הוא? לא, אבל זה היה, קודם כל, זה היה הבדל בין העונות, רווח בין העונות, וזה היה גם תפקידון קטן בהתחלה כעובד במפעל צבע הזה. ויש לנו את השוטר שאני מת עליו, אבי טנג'י, שהוא שיחק קודם כל בעונה הראשונה, עם הקווקזים אגב, כמישהו מרשות השידור שמעכל טלוויזיות, אחרי זה הוא שיחק כמנהל, ננהל פרויקט העבודה, בנייה, ו... מאז הוא שוטר. אבל כל התפקידים האלה, שני התפקידים הקודמים, היו קטנטנים, שבאמת היה קשה לי. אני בעצמי בקושי זכרתי שזו... ואז סידרתי לתפקיד שהוא משמעותי, ומהתפקיד הזה הוא לא יכול לעשות כבר תפקיד אחר. כי התפקיד של השוטר, אלברט השוטר, אלברט הקצין, הוא כבר כולם מכירים את הזה ואת הפנים, אז אתה לא יכול להחליף. זה הקטע בלהחליף תפקידים. זה פעם ראשונה בקולנוע העולמי שיש דבר כזה, לא? ואגב, יוסי וידר, אנחנו מדברים עליו, שיחק גם שני תפקידים. וואלה. בעונה אם אני לא טועה, השלישי. נכון. בפרק אחד, כרב, אבל עם אמא זה. עכשיו, בגלל שידענו שהוא לא מזוהה בתור הרב, עם התחפושת, לא מזוהה כיוסי וידר, היה אפשר לשדרג לו את התפקיד, למנדל הרומני, בלי שזה נראה מישהו אחר לגמרי. נכון. כשאתה יכול, כשיש את הדברים האלה, אתה יכול לשחק עם... שמישהו ישחק תפקיד נוסף ואחר ממה שהוא היה. אבל בגדול, כשמישהו יש לו תפקיד משמעותי, אז... זה, הקהל כבר מזהה אותו, הקהל רואה אותו, אתה לא יכול... אכן גילוי מפתיע וחדשני. כן. ממש מדליק. ואם כבר יוסי וידר, אז למה שלא נתקיל אותו? אומרים לי פה באוזנייה, שיש לנו שיחה בהפתעה, נשבע לכם שאני באמת לא יודע מי זה, מישהו שרוצה לברך אותנו, אני לא יודע מי זה, אני לא משקר.
אז בבקשה, בוא נשמע. פינת שיחה בהפתעה. טה-רה-רה-נאי. נולד הרגע. טה-רה-רה-רה-רה. טה-רה-רה-רה-רה. אולי תנחשו. אבלין הגויל. שנייה, עוד משפט. לא זיהיתי. עוד משפט. אני מאוד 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 אוהב לקוב אחרי שניכם. מאוד מאוד אוהב לקוב אחרי שנינו. הוא נשמע לי קצת מוכר. תשאלו אותי שאלות, ואז אני אענה. רגע, אתה מתחום התקשורת? כן. עיתונאי? רגע, מתחום התקשורת, כן. שנייה, רגע, מתחום התקשורת. חיים יבין. לא, לא, זה לא. עיתונאי? סימן שאלה? אוקיי. אז רגע, אז הוא עיתונאי. רגע, אם הוא שואל את השמאל לא, אז אני אגיד לך, זה ינון מגל. אז אמר במסכה, זה כאילו, כי הוא היה גם שם. האם זה... פגעתי? לא שומע. זה לא. לא פגעת, רגע, אתה שחקן? לא, הוא אמר שהוא עיתונאי. לא שמעתי מה אמרים עם עיתונאי. אני חושב שהוא עיתונאי, כן. אז אתה שביצאי? לשאול שאלות. רגע, אתה מתגורר במרכז? לא. לא, רגע. אתה עושה תשביצים? לא, זה לא דקל בינו. אני יכול לומר לשניכם שאמרו לי שאין סיכוי שתזהו אותי. אוקיי. הוא אמר שאין סיכוי שנזהה אותו? אנחנו מכירים באופן אישי? אבל אתה מכיר אותי, כאילו, זה חשבון. אנחנו מכירים באופן אישי? כן. מכירים באופן אישי. אתה מכיר אותי או רק את מני? אני מכיר את מני יותר טוב, אבל אני מכיר גם אותך. רגע, וואו, הוא נשמע לי... אבל אני בקשר ממני יותר טוב, מכיר את מנחם טוב. דנה אינטרנשיונל? שנייה, וואו, זה כל כך... רגע, הוא אמר שהוא מהתקשורת, הוא אמר ש... רגע, אתה עובד בערוץ... איזה פדיחות שאתם עושים. כן, לא יודע, אני נשמע לך, אני... איזה פדיחות. אני חלש בדברים האלה, אבי טובי. בלפענח מישהו ככה, דרך שאלות, ותן לי ומשהו... תראה, עשו לך תרגיל, כי זה הכי לא צפוי שאותי יעלו על הקו עכשיו. רגע, זה נשמע כמו בועז גולן עכשיו פתאום. בדיוק. זה באמת? כן, זה באמת, אתה רואה? לא, אז נשמע לך שמההתחלה נשמעת לי בועז גולן, ואמרתי, לא, בועז היה לפניי, ובועז שידרתי איתו אתמול, ובועז... זה התרגיל. אז זהו, עבדתם על נשבר, לא הייתי אומר בועז גולן עוד 100 שנה. אתם עבדתם עלייך שאומרים, כן. אח שלי היקר, אני שמח שישרת... אני חייב להגיד לכם, אתם מפרים לי לצפות בכם, זה פשוט תענוג. כיף לראות את החיוך שלכם על הבוקר, בוכי ומני, חייכים, שמחים, כל העם, איזה תענוג, איזה תענוג. תודה, תודה רבה. תגיד לי, איך אתה בזוויות של הצילום, איך אתה מוצא את עצמך פוטוגני? אני נלחמתי פה שעה וחצי. אני אגיד לך מה, רק מני יפה. אני אגיד לך מה, א', אני רואה פחות טוב, אבל שתיים, אני מסתכל, אני כל פעם מציץ על היד של מני אסיאק, ואני רואה את הסימנים של התפילין על הבוקר, ואני מחייך. היום הוא בא גם עם הכיפה בצד, אתה יודע איזה כיף זה לראות את זה, איזה טענות. קצת, אחי, מסורת יהודית, רק... רק שמע על ישראל. הרבה, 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 כן, הרבה. לא, אני אומר, ברור שהרבה, אני בעד הרבה. אני רק אומר לאלה שאין להם את הקצת, תנסו קצת ותראו שהרבה זה אחלה. ואני מה זה מודה לך בכלל על ההדרכה שנתת לי באולפן היפה הזה, ועל זה שאתה חלק מכל הדבר הזה, מלהביא לפריפריה, אולפן, טלוויזיה, לאפשר לאנשים שדיברתי על זה מקודם, אם ראית, שזה, כן, להביא את המרכז לפריפריה ולתת אפשרות לרבים רבים שלא יכלו לבטא את עצמם בתקשורת, בתרבות, בכלל. ומודים לך כאן, בועז גולן, בועז גולן. מודה לכם. בועז, תראה לך. כן. ואל תעשה לי הפתעות כאלה, בועז, אני מזהה את הקול שלך ולא יכול להגיד בועז. קודם כל, תראה לך שזה לא כזאת הפתעה, כי אני עכשיו אפתיע אותך בחזרה, כי אני ידעתי שזה אתה, ואני אפילו כתבתי עליך שיר בזמן הזה ש... מה השיר? בועז שלנו חבר נאמן. בתוכנית הבוקר מופיע עם חיוך לבבי כמובן. נתינה אינסופית והסבר על כל המכשירים, תמיד יהיה שם כשצריך. מחר מחרתיים גם אנו נעשה לו מתיחה, רק שהפעם אתה תצא ממש מבוהל. המשך בוקר נפלא. הוא כמו הטמבלים, הילדים הטמבלים שותים לכתוב בזה, לא, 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 לא כתיב בכלום. בספר מחזור. ענק, אתה רוצה להחזיר לך שיר, נאלתר משהו?
אני לא כתבתי, זה סתם, רציתי רק... בועז זה, מה קרה? בועז זה אלתרמן של הקריות. הוא רק רוצה... כן, מילים קשות ומשחק קשה עוד יותר. כדי לא לברוח מהשירים. בא לעבודה כדי לנצל שעה עבודה. אגב, אפשר ל... ובועז, נראה אותך גם במוצאי שבת בתוכנית החדישה עם גדינס. אתה תראה אותי יותר מזה, אתה לא יעזור לך, חביב. אם תעצבן דקה, אני דקה ממך, אתה יודע, אני הבא... אתה מוזמן, אחי, כל... בכיף, אוהבים אותך. ברוך לי, כמו פתח מאף לך בהזדמנות. תודה, תודה לכם. תודה לכם. כולם מוזמנים לקוסקוס אצל אימא, עליזה. להתראות. משחק יפה. וואלה, הפתיעו אותי. אמרו לי זה, אמרתי, או שזה טראמפ, או ראש הממשלה, או זה, ואז אני שומע מישהו שאני מזהה את הקול שלו אחד לאחד, אבל לא יכול להגיד שזה בועז גולן, כי זה לא... מה, בועז גולן שיחה בהפתעה? מה מפתיע כל כך, כאילו? אבל בסדר, מני, כל מי נאיב, כל מי סטיופיד, כל מי שרוצה לבוא אליי אחרי השידור מוזמן, אבל הפינה הזאת פשוט מדהימה. אנחנו נמשיך, זה פינה, שיחה בהפתעה עם מישהו שאתה ממש, שראית לפני 5 דקות. כן, אבל תביאו אנשים שמזהים. אוקיי, אנחנו נצא, אנחנו עוד שבוע, אתה יודע שעכשיו השעה כאילו, תכף 10:45, כאילו, אנחנו מתקרבים לסיום ולא הרגשנו... מה סיום? אנחנו פה עד 12 בלילה? לא, 12 בלילה. אז חברים, עוד הפסקונת, מיד שווים. תודה שחזרתם אלינו. תודה רבה שחזרתם. ותודה שחזרתם לנו, כי גם מחכה לנו על הקו בחור שאנחנו מאוד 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 אוהבים, הוא תכף עולה, פתאום מחייגים אליו עכשיו, ובזמן זה אני צריך לדבר. אז אנחנו נדבר, ואני רוצה להגיד שבחור הזה, הוא משכמו ומעלה, בן אדם שכאילו... לא, האמת, הוא היה אמור לשבת איתי פה במקום בוכריס. מה? והוא לא... ונבצר ממנו להגיע מכל מיני סיבות. אני מה? אז אנחנו אמרנו, נעשה איתו שיחת טלפון, כי הוא איש ממש מעניין. רגע, זה... ובוכריס, אתה סתם מיותר פה, אתה סתם נדחפת. איזושהי שאלה. אני לא בטוח שאתה לא... לא אני אמור להיות פה? אכבד אותו באיזה בגאז'. בוכריס, אני בטוח ש... אני לא בשכנע שלא עשית איזה משהו בשביל להגיע במקומו. אנחנו נברר את זה איתו. תדע למה, יש כאלה שעוד יאמינו לך. אנחנו נברר את זה איתו עכשיו. יש כאלה שבטוחים עכשיו מה שאתה אומר. ואם זה קרה... אני מפה לתחנה בקריית אתא, הכל קרוב פה, אתה יודע. לא, תדע לך ש... תדע לך שבאמת התוכנית מחכה לוידר, וזה פינה של וידר, ואני אשמח להיות איתכם פה כל יום, כל היום. אבל טוב, היום אני, מחר וידר, אנחנו נעשה לוח כזה של... כמו שהבנתי מוידר, מחר הוא לא יכול, אז אולי אתה תיאלץ... יכול להיות, אני אראה. אם תוציא אותו מהבגאז' אז הוא יבוא. כמו שאני הבנתי, הוא... זה לא נכון, חברים. זה לא חברים. אבל מה שכן, תדע לך שיש פה הרבה, דווקא הרבה אנשים ששולחים לי הודעות ממני. אז כנראה וידר לא יהיה על הקו כרגע. מי יהיה? יותר מעניין, לא יכול להגיד יותר מעניין, אבל מעניין מאוד אותי בכל אופן. מי זה? תום אברנסון, אתה איתנו על הקו? תום אברנסון, בוא נזדיע. אהלן, תום אברנסון הוא הכתב של 0404 וערוץ 20, נתתי לענייני ספורט. נכון, אני טוב, לא טועה. כן, מני, תורן טובים. מה שלומך? בסדר גמור, מצוין. יופי, אז אני דיברתי עם תום בתוכנית של בועז גולן, ואמרתי, אני חייב לדבר איתו גם בתוכנית שלי, כי הבן אדם הזה מעניין, מרתק, זה מהעולם שלי, תן לנו כל יום, אני ותום תן לנו ממש למה לדבר רק על NBA. רק על NBA, אחרי זה על ענפים אחרים. אז תום, מה אתה יכול לספר לנו על המשחקים של אתמול, למשל, ב-NBA? משהו מעניין היה? משחקים, לא, רק על דני אבדיה, את האמת זה הכי מעניין. כמו שדיברנו אתמול, דני אבדיה שיחק אתמול 36 דקות בהפסד של וושינגטון לאורלנדו. וושינגטון עד עכשיו במצב לא טוב, מאזן של 0-3. 36 דקות, 9.9 ריבאונדים. בינתיים דני אבדיה נותן את עצמו ברמה הכי גבוהה שיש ביכולת שלו, אתה יודע, זה רוקי, זה לא פשוט, מני. בהחלט. שחקן מגיע ל-NBA, לישראל, אתה יודע, אף אחד לא מכיר אותו, פתאום 36 דקות, עונה הראשונה ב-NBA, בהחלט, מעניין, מרתק. באמת, האמת שאני, כמו שאמרתי לך, אני צופה נלהב ב-NBA, וצופה עוד יותר נלהב כשיש לנו נציג ב-NBA. בהחלט, אנחנו נעקוב אחריו כל העונה. כן, אני התרשמתי, אתה יודע, זה כבר לא קשור למספרים, לנקודות. התרשמתי מבחינת ההופעה שלו, הביטחון. כן, אתה יודע, לאט בדיוק, לאט לאט הוא צובר את הביטחון שלו, במיוחד אתמול שראסל ווסטבורד לא שיחק, אז נתנו לאבדיה, הוא קיבל יותר את הכדור.
את רואה, מצד לצד הוא ממש מקבל את הביטחון חזרה, ואני באמת צופה לו עתיד גדול השנה, בדרך לקריירה מפוארת ב-NBA. הלוואי, הלוואי, אבל יש לו רק בעיה אחת, אבל הוא מתגבר עליה, שהוא משחק עם שני אגואיסטים, שזה ראסל ווסטברוק וברדלי ביל, שהם זה, וקשה, קשה לקבל את הכדור כשהשחקנים האלה על המגרש, אבל הוא מספיק טוב, הוא גם יודע למסור, והוא גם לוקח ריבאונדים, אז אין ספק שהוא יצליח בעזרת השם. מה דעתך על ים אדר? הוא פוטנציאל ל-NBA? הוא פוטנציאל, אבל אני לא רואה אותו משתלב כרגע. אתה יודע, נבחר בבוסטון, הסיכוי שהוא ישחק שם דקות משמעותיות הוא מאוד מאוד נמוך. כן, זה ברור, אבל לא, כמי שמבין כדורסל, כשחקן, אתה רואה שחקן ברור? כשחקן ממש, הוא באמת ברמה הגבוהה ביותר, במיוחד בישראל, גם ים אדר, גם דני אבדיה עשו את האליפות אירופה בעונה שעברה שלקחו את האליפות בדרייבין, נתנו באמת קונצרט של כדורסל, וים אדר, אתה יודע, גם אם בוסטון תשאיל אותו לקבוצות אחרות באירופה, זה גם מבחינתו הצלחה אדירה. ברור, אם זה יורוליג זה על קפיצת רמה מטורפת. נכון, אני מאמין שזה מה שיהיה בסוף. ותרשום לך מהכישרונות הצעירים, תרשום לך תומר אסייג, שזה הבן שלי במקרה, בעזרת השם, יום אחד אתה גם תדווח. היום הוא, יודע, הוא שחקן מכבי חיפה, עכשיו הוא מושל להפועל עפולה בליגה לאומית. וכן, כן, יום אחד אנחנו נדבר על מה שהוא עשה באירופה, בעזרת השם, בלי ספק. יש לך עוד משהו מעניין על ספורט באופן כללי? כן, אז בוא נספר אתמול על מכבי, על הדרבי תל אביב שהיה. אתה יודע, מני, אתם אוהדי מכבי חיפה, אבל מכבי תל אביב, בינתיים, לפחות על פי מחצית שנייה אתמול, חוזרים לעניינים. אין פה, הם אתמול ניצחו ארבע, הביסו את הפועל תל אביב 4-0. אמנם מחצית ראשונה, התוצאה הייתה 0-0, אבל מדקה 60, שהגול הראשון למכבי תל אביב נכנס, מהגול הראשון של דור פרץ, מכבי תל אביב חזרה לעצמה, נתנו 30 דקות ברמה הגבוהה ביותר, הביטחון חזר. ואתה רואה שחקנים כמו טל בן חיים, שהמאמן הקודם דוניס הושיב בספסל, אתה רואה אתמול פורח כל כדור שנתנו לטל בן חיים אתמול באגף, ואתה הרגש שמשהו עומד לקרות. עכשיו, אני לא יודע אם שמתם לב, אחרי המשחק שאלו טל בן חיים, איפה היית עד היום, מתחילת עונה? אז הוא אמר הכי פשוט שיש, תשאלו את המאמן הקודם. הוא אמר שהמאמן הקודם פשוט לא ספר אותו. אז אתה אומר שטל בן חיים הכריע את הגורלו של קלינגר, או שיהיה לו עוד צ'אנס? אני, אתה יודע מה, גם אם קלינגר ילך, קודם כל לגבי קלינגר יכול להיות באמת, כי האחים ניסנוב רוצים לפטר אותו. אבל השאלה, את מי אתה מביא במקומו? זאת אומרת, אין לי יותר מדי מאמנים. אני לא פנוי, תודיע להם שאני לא פנוי, אני בתוכנית בוקר, אני לא יכול. אתה רואה, נגיד, אפילו אם רצו את אלישע לוי, אז הוא סגר בכפר סבא, ואתה יודע, אין לי יותר מדי שוק מאמנים, אין שוק בארץ יותר מדי של מאמנים. אבל לפועל תל אביב אין ספק בצרות צרורות, מקום אחרון בליגה, ארבעה שערי זכות, אין ספק שעד עכשיו... אל תספר לאף אחד, אבל זה לא ממש כואב לי, אל תספר אחי, בינינו, לא ממש. כן, אז בוא נספר משהו שקשור לקורונה רק, אתה יודע, שני שחקנים, אני חשוב, זה עדכון חשוב מהיום, שני שחקנים בליגת העל הובחנו חיובים לקורונה, גם נז אמיר מהפועל חיפה, גם עומר דנינו מהפועל כפר סבא. אני מקווה וואו. מאוד, אני מקווה מאוד שזה לא יתפשט לכל הליגה, כי ראשי ההתאחדות כבר אמרו, ברגע שעוצרים את הכדורגל עוד פעם אחת, זה כבר תהיה מכת מוות לכל וואו, הענף הזה. כן, זה, אז זה בהחלט, זה מדאיג מאוד. כן. נכון? אז הם כולם, רגע, אז נכנסו לבידוד? נכנסו לבידוד כל השחקנים עכשיו או מה? אז בכפר סבא, עומר דנינו הובחן בבוקר, והפועל כפר סבא הודיע שבמשך היום כל השחקנים יבדקו לקורונה. זאת אומרת, שיכולים להיות עוד שחקנים שחיוביים. ואז אם כפר סבא עוצרת, אז זה גלגל. ואותו דבר בהפועל חיפה. עכשיו, בהפועל חיפה, גם שני... כן. זה יוצר, מני, זה יוצר מצב לא ספורטיבי גם, כי נס זמיר... הוא שחקן הרכב, שחקן משמעותי בהפועל חיפה, בשבת יש הפועל חיפה ביתר ירושלים, בלי נז אמיר, ודור מלול גם, בשחקת השבוע גם היה חיובי, זאת אומרת, גם בהפועל חיפה זה סוג של בעיה, בגלל הקורונה. בהחלט, אין ספק, אני רואה, אתה יודע, כמו שאני צופה ב-NBA, אני כל הזמן חושב על זה, שאם ימצאו ב-NBA גם איזה מישהו, אחד או שניים, זה גם, זה הורס ליגה שהיא שווה מיליארדים, זה בעיה רצינית, אבל אנחנו... הרבה מאוד כסף. אז בואו רק לפני סיום, בואו ניתן עדכון על כדורסל, היום מכבי תל אביב, מעניין, נכון?
מכבי תל אביב מול, מול זנית, סן פטרסבורג, ביורוליג, מחזור 17. מכבי תל אביב מדורגת במקום התשיעי בטבלה, שבעה ניצחונות, תשעה הפסדים. בוא נגיד, במשחקים האחרונים התחילו לחזור לעצמם, אבל הם חייבים מהם לנצח את ג'נית. הם יגיעו, יגיעו להצלבה, יגיעו. יגיעו בסוף להצלבה. זה מסורת של השנים האחרונות. אבל הם צריכים לנצח, במיוחד משחקי בית, אין ספק שהם צריכים לנצח ולחזור לעצמם, כמו בשנים האחרונות. יאללה, נאחל להם הצלחה, כי הם נציגים שלנו באירופה. הם מייצגים את ישראל, לא את, כמו שהפועל תל אביב אוהבים להגיד, אז הפוך. אז תודה רבה, אחי יקר, באמת. בכיף, מני, בכיף. אז נאחל הצלחה לכל הקבוצות הישראליות. תודה, מני. ולמכבי חיפה, ואחלה יום, תודה רבה, להתראות. אתה יודע שבשיחות שלא הבנתי בשום דבר. כן, אתה בענייני ספורט, אתה שם אותך על מיוט, גם רצית לדבר, לא יכולת, לא שמענו. גם זה היה, לא יודע אם זה היה בעברית. צריכים לסכם, מה אתה אומר התוכנית הראשונה שאתה היית שותף פעיל בה, מרכזי אפילו? קודם כל, אני רוצה להגיד... פעם שתדבר לי כמו שר הבריאות, תדבר כמו טמבורכיסט. לא, סתם, סתם. קודם כל, תדע לך ש... תוכנית שהבאתי בה המון המון צבע. בלעדיי זה לא היה כנראה. זה אנרגיה אחרת. לימדתי בשעתיים האלה להתאפק כשצריך. לנסות להשתדל כמה שפחות פרצופים. כמה שאתה אמרת דברים נכונים כרגע, אתה לא יודע עד כמה. אבל שתדע לך גם שתוך כדי התוכנית, המון המון הודעות בפייסבוק, בדף הבית שלי, איתן בוכריס קומיקאי, הגיעו אליי ומחכים לדמויות נוספות, שבוודאי הגיעו, יום חמישי כבר יהיה סרטון מדהים, שהזכויות הראשונות יהיו של הערוץ, וכמובן אני אחכה שתפרסם בדף שלך, כי כשזה קורה אצלך זה ממש אף באוויר. קודם כל, תודה רבה שהצטרפת אליי. תודה רבה לך, מני. באמת, הרמת את האולפן, הבאת אנרגיות. ונהניתי מאוד, אני מקווה שהצופים נהנו. וגם... ואני מקווה שנהניתם בכלל מהתוכנית הראשונה שלנו, תוכנית הבוקר הראשונה של ערוץ 20. ו... רגע, לא רואים את זה? שנייה, אני חייב להראות את הספר דברים שלי. שנייה, זה ספר שאני הולכתי לכל מקום. ויהיה, עכשיו רואים, הנה, זה, נזכור את ספר דברים. ואני מודה לכם, תודה לערוץ 20 על ההזדמנות, תודה לכם שצפיתם בנו. ערב אני אשאל אתכם בפייסבוק, אם נהניתם ואם צריך להשתפר, במה צריך להשתפר, תודה רבה. ואחלה המשך יום. אחרון, אחרון. שהשם יהיה איתכם, תשתוק רגע. שהשם יהיה איתכם, אמן. תודה רבה. ביי. אחרון.